את הרחין? לא, בטחה. אולי תקרא את לאט עשר שינוי שם, אשר שהיא רחל? לא, הקטנה, נצאת קטנה, לא גדולה. קוסמן בתוקסמן ולא עיקנו. כאן מה? הוא היה מדרש, כל הלילה היה צועק רחל, ואומרת לו, כן, כן. מה זה כן? היא רחל? היא ליאה? אלא, מה זה גדלו רבותינו? כל הלילה צועק רחל, כל הלילה לא, בכלל הלך לשאול, וכל הלילה צועק רחל. הכוונה ככה, כשאדם, הוא למשל, מתחזה, הוא אומר שאני כך וכך, אני שמי כך וכך, הוא אומר, לא, לא נכון, שאני לא כך. אבל תחכה שילך לשאול. כשקרא לו בשמו, אם הוא אומר, אם הוא ענה תקף ומיד, סימן שהוא באמת. אבל אם לא ענה, סימן שזה מזייף, הוא אומר שהוא כך. כן, הוא אמר, אני אחכה מעט יתישן, הוא יודע שלבן רמאי מתעבד, ושקרא עליו, לכן אמר, אולי זאת לא, מי אמר שזה רחל? אולי זאת לא, כן, היה חושב. השקע מעט בשינה, תחיל לצעוק, רחל, ואומר שלו, אני. וכל הילה קורא לה, והיא אומרת לו, אני. כי רוצה, למה את כל הילה? רוצה למען, רוצה למדוק. כל מיני מצעים שתוכל לדעת. כן, ילחץ לו. שלמה לא תבינו את כלים. בסוף, תצאות, אומר לה, תראי, אם נצלח לי פה שערות, את תוכלי ללדת. אין שיש סיכוי שתדעי. אם אתה משם בוכה, בחייה. אין סיכוי שתדעת. והנה, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, פקד אותה. אחרי איזה כמה חודשים, הרתה והביאה בנים. אחר כך, כל שנה הבן, כל שנה הבן. עשרה בנים הביאה אחר כך. וזה אמר רב שלא שמחו שם, לא שמחו תערות. ואמר לו חשם, זה בעצם של הקדוש ברוך הוא. לכן, כשיש חדוש שלום, איזה דברים כאלה, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. ברוך הוא מתאבד תפילתם של צדיקים. ויעתר יצחק להשם, נוכח אשתו כעקרה היא. ובסינו אומרים, יצחק עצמו גם כן היה עקר. לא רק אשתו. ולמה ככה? למה מוצאים עקורים? בשביל מה? קדוש ברוך הוא מתאבד תפילתם של צדיקים. אם אדם הוא לא, מביא בן, תהיה כוונן על בן, כלומר, למה צריך להתפלל? יש. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הוא אוהב תפילתם של צדיקים. שמח לשמוע אותם. לכן, ויעתר יצחק, יעקר היא. והוא גם כן היה עקר, אבל מחכה הקדוש ברוך הוא שיתפללו. לא חשתו, היא מתפללת והוא מתפלל. יעקר היא. מתי הרב קרשתו? זה לפעמים הרבה שקדוש ברוך הוא מחכה שיתפללו לו. הרבה כאלה מסכנים, לא נפקדו בנים, בנות, לא נפקדו. אבל נפללים לקדוש ברוך הוא, ישמע אל ויענם, ישמע תפילתם, כמו שהם שולחים שחר לפני קדוש ברוך הוא, נהנה לשמוע אותו. כן, צריך להתפלל, לא לומר, אני נכנס אל החכם, שיברך אותי. זה לא מספיק. צריך שהוא יתפלל לקדוש ברוך הוא. תפילת החולים, תקבל אותו מכל אישה אחר. כמו שכתוב שם, כי שמע אלוהים את כל הנער אשר הוא שם. אומר רש"י, כל הנער, הנה אתה בוכה ואתה מתפללת. תפילת החולים מתקבלת יותר מתפילת של הערים. הוא מרגיש את הצער. הוא אומר שזה על רוב עד בשרו. לכן שמענו את כל הנער, לא את כל השלגר.
ושהיא התפללה גם כן. תפילת החורים מתקבלת יותר. הוא מרגיש את הצער, הוא מרגיש את העלבון. לכן, הוא שומע את תפילתו. זה גם שם ככה, אותו דבר. והיה רשם כסינואליה, הייתה בוכה, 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 סינואה, מה סינואה? היו אומרים, שני בנים יש לרבקה. שני בנים, עשיו ויעקב. ושתי בנות יש ללבן. רחל ולאה. הגדול היה לגדול. קטן, היה לקטן. מי הגדול היה? לאה. זה היה לגדול, זה עשיו. והקטנה ליעקב. ואתה בוכה. שואלת, מה מעשיו של הגדול הזה? הגמר הגדול הזה? כן, הוא ככה. מיישם את הבריאות, גנב, גזלן. ואתה בוכה. איך יצפו בחלקו של, של הנבל הזה? ואתה בוכה. ברוב בוכה שבכתה, נשרו רסי עיניה. לכן, בשביל זה, מה שכסינו עליה, לא הייתה יפיפיה כמו רחל. רחל לא ידעה מלכות, אבל היא הייתה בוכה. בכוח הזה, נשרו שערות ראשה. זה כל זה מדבר בשוחה של לאה, שהייתה מאוד מסתערת שלא תפוא בגרלו של עשיו. וקדש ברוך הוא, הם עליה, פקד אותה בשישה בנים, לקחה חצי מהשבטים. כמה שבטים היו? 12. מתקבלה שישה בנים. ילדתי שישה בנים. הפעם דברים אישי, כי ילדתי לו שישה בנים. זה מראה, זה קדוש ברוך הוא רוצה, רוצה להביא עשה. היא מפללת, בכה, צינואה עליה. כן? פקד אותה קדוש ברוך הוא. מקבל תפילתה. הוא רוצה, אוהב, שתפללו לו. רצון יראה ועשה, ושבעתם בשמע ויושב. מה זה הפסוק? קודם רצון יראה ועשה. כמה זה שבעתם בשמע ויושב? שבעתם בשמע שלוחים, מתפללים, מה זה? למה זה כזה? קודם אומר רצון יראה, ואחר כך אומר שבעתם בשמע ויושב. בשביל הוא משל, מה הדבר דומה? אדם, הוא הולך, יש לו בית קטן, ילד שעשועים, שם אותו על הכתב שלו, והוא הולך אותו. ואני עבר אחד, יש לו תפוחים בצופים, סוכר, סוכר, כן? ואומר, כזה בגרוש, כזה בגרוש. אבא, אבא, תקנה לי אחד. בני, זה לא טוב. התפוחים האלה לא מבושלים טוב. חדות בשלו. ושאוכל מהם, נזק, וזה בבית שלו, אלו כאבים. לא אבא, לא בעיה, זה תפנק, תפנק עליו. טוב, ראה שהוא שעושר בו, קנה, בוא, תן לי אחד. שאין לנו כסף, הוא יתחיל לאכול, אוי, זה פס תוקב בבית שלו. אוי, תחיל לצעוק. מה אתה צועק? לא אתה אמרת שתן לך? אמרתי לך שזה יאכל, ולא שמעת לי. טוב, זה היה אבל ממה, זה כואב לי, כואב לי. קח אותו, נותן לו איזו תרופה ונהיה בריא. רצון, קודם רצון הרב יעשה, נותן לו. אחר כך, שבעתם ישמע וישעים, זה. שבעתם ישמע וישעים. שתבח שמוע קודש ברוך הוא, רצון הרב יעשה. הוא עושה, אבל צריך להתפלל, להתפלל. כאשר האדם ששומעים לו בתפישה רמיים, מתאבין לתפילתו, אשרה ושחרקו. רבותינו אומרים, עד יעקב אבינו, יש פסוק, לא שלבתי ולא שכבתי ולא נחתי ויבוא רוגז. לא שלבתי מעשיו. לא שכבתי מלבן, לא נחתי מיוסף. ויבוא רוגז מיוסף, כפס על הרוגזו של יוסף. כל יצרות שהיו לו. אמרו לו, עליי קלטך בני, עליי לתבות. עשיו, לבן, יוסף. אמרו לו,
שהיא מטבעה, ידעה ש... שיהיה לצולד וכל אלה. אבל כל זה, הקדוש ברוך הוא עשה זה לטובתו של יעקב אבינו. הוא אומר, מעט ורעים היו ימי חיי. כל הם יסולו, כל צרות, יסורים, על יוסף, יותר מכולם. יוסף, והוא יושב על השולחן, יושב לאכול, כבן זקונים מולו. היה אתם מתחכם, דבר דבר תורה על השולחן. בשם צריך לאכולים לאכול. איפה יוסף הגיד לנו דבר תורה על השולחן? איפה יוסף? מתחיל לבכות, כולם בוכים. 22 שנה לא, לא ישן על מיטה, כמו אבל, יש על הארץ, מהצער שלו על יוסף. כן, זה קו של, של קבלים, הצער שלהם בעולם הזה, בשביל שיהיה להם גן עדן, חיים עצמים בשלום. בחלם הקשה אומרת, זה קצת שנאמר, מה צדקו? ידיע תורה וידיע. שבוע טוב לכולם. לי קוראים דוד סבח, אני ממונטריאול, משמש בתור רב ראשי של מונטריאול. זכינו לקבל את פני הרב הראשון לציון, ועוד משתוקקים לראות אותו לקבל את פניו. שלנו אבן יקרה, צריכים באמת לנצל כל דקה ודקה שיכולים לנצל אותו, אנחנו צמאים לתורתו ולימודו. רבותיי, אני מתכוון בעזרת השם לומר דבר שבאמת עזר לכולנו, לעם ישראל בגולה. איך שרדנו בגולה? איך באמת עם ישראל, בזמן שעמים גדולים, קדמונים, שהיו מעצמות, נמחקו מן ההיסטוריה. ועם ישראל לא רק שסבל גלות, ייסורים, רדיפות, עדיין הוא מתקיים. איך שרד? הפרשה מספרת שיעקב אבינו ויחלום חלום, והנה סולם מוצב ארצה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. ידוע שאור החיים הקדוש אומר בכל פעם שנאמר והנה, זה דבר חדש. והנה סולם מוצב ארצה. זה מחזה לבד. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, זה מחזה ונבואה חדשה. מהי הנבואה? לפי הפרקי לרבי אליעזר, אומרים שמה, והנה מלאכי אלוהים עולים, ראה יעקב אבינו שרו של בבל עולה, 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 ואחר כך יורד. עוד ראה את השר של מדי עולה, עולה, עולה יותר משרו של בבל, אבל לבסוף ירד.
ראה את השר של יוון, שגם כן עלה יותר למעלה ממדי, משרו של מדי, וירד לבסוף. הרביעי זה שרו של אדום. ראה אותו עולה, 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 עולה ולא יורד. ויעקב אבינו נתמלא כולו חרדה, יראה, מה יהיה עם שרו של אדום? מה יהיה עם שרו של עשיו? אנחנו יודעים מן הפרשה, כשנולד יוסף, יעקב אבינו אמר ללבן, שלחני, אני חוזר לבית אבא. למה? כי נולד יוסף. יוסף זה שרו של עשיו. ואם כן, אם יש לו דבר כזה, ממה הוא פוחד, ממה הוא ירא, שאדום עולה למעלה ולא יורד? לכן יעקב אבינו ראה את כל הגולה פרוסה לפניו, ורצה אולי להכין את הקרקע, להכין את השטח, בכדי שבניו לא ימחו לגמרי בגולה, שבניו יוכלו להתקיים בגולה, ואחרי כן יחזרו לבית אבא. ולא הוא לבד דאג לזה. לא הוא לבד דאג לזה. אנחנו רואים שאברהם אבינו, מלכת החילה, הוא סלל את הדרך הזו. כשבא בעי, התפלל. רש"י אומר, למה התפלל? אם לא היה מתפלל, היה נשאר שריד, חשבי שלום ושונאי ישראל, במלחמת עי. כן, התפלל על זה כשהגיע לעי. מה יש לו לעשות בעי? אלא אם כן שראה שלבסוף בני ישראל תהיה מלחמה שיהושע שלח אותם לעי. הייתה באמת, איך אומרים, איבדו כמה נפשות. ודאי הגמרא אומרת שזה אחד שווה ל3,000. ואם כן יתפלל, ואם לא היה מתפלל, לא היה נשאר שריד ופליט לעם ישראל. נאמר, ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה. למה ירד למצרים? כי ידע שבני בניו, בני יעקב, הסתרחו מפני הרעב לרדת למצרים. רצה גם כן להכין את הקרקע במצרים, כדי שעם ישראל לא יתמעו בין העמים, בין עובדי עבודה זרה הזו של מצרים. כשהגיע לפתח מצרים, אמר לשרה, אמרי נא אחותי את. למה אמר את זה? ידע שפרעה, הוא יגזור גזרה על הזכרים. אבל הנקבות, וכל בת חיון, היו צריכים להתכונן גם כן לגזרה הזו. אז אמר לה, אמרי נא אחותי את. מה זה אחותי את? אמרי נא, כמו שאומרים, אמור לחוכמה אחותי את. וזה חוכמה בכדי להתקיים. כשנתפסה שרה, כל הלילה המלאך היה מכה את פרעה, הדבר שרי אשת אברהם. הייתה אומרת תכה, והוא היה מכה. וזה סימן לעשר מכות שפרעה
יסבול ויספוג כשבני ישראל יהיו משובדים בארץ מצרים. כשפרעה שלח את אברהם, שלח אותו עם הרבה הרבה דברים שקיבל, זה סימן ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. זאת אומרת שאברהם הבין וידע מה שיקרה, כי למעשה יש עניין האם באמת זה אחד מהניסיון שירד למצרים הרעב, או זה לא ניסיון. אם אנחנו רואים, הרמב"ן אומר שזה לא היה ניסיון, שאברהם אבינו לקח על עצמו לרדת למצרים בלי שהקדוש ברוך הוא יגיד לו לרדת למצרים, היה לו לפתוח בשם. ולכן אומר הרמב"ם, כנסו שבניו ירדו למצרים ויהיו משועבדים במצרים. כן, אנחנו רואים שאברהם אבינו כל הדאגה שלו, שידע שבניו בני בניו יבואו למצרים ויצטרכו להיות משועבדים, עבדים במצרים, עבדים לפרעה. אולי כמו שאומרים בה, אם שלטו על ממוניהם ועל גופם לא ישלטו גם כן על הבנות ועל הנקבות, ודאי. אז אם כן, אם לא היה הדבר הזה ששרה אמנו אמרה למלאך והיכה, לא היה דבר כזה שפרעה לא יעיז, אפילו שהיה לו כל היכולת, מכיוון שאברהם אבינו כבר קבע וסלל את זה במצרים. כשבאים ליצחק, וזהו מעשה אבות, סימן לבנים, וידוע שכל החומש בראשית זה ספר של האבות, חומש שמות זה ספר על הבנים, זה מוקדש לבנים. כל מעשה האבות זה היה סימן לבנים. מה הסימן לבנים? שהם עשו לא בשבילם אלא בשביל זרעם וזרע זרעם. עוד יצחק רצה ללכת, היה רעב, וילך יצחק אל אבי מלך, מלך פלישתים גרר, והקדוש ברוך הוא עצר אותו שמה, גור בארץ הזאת, אל תרד מצרימה, לא תרד, כבר תקנו במצרימה שצריך לתקן, כבר הכינו את הקרקע, מה שהיה צריך להכין במצרים. גור בארץ הזאת. אחד הסיבות שיצחק אבינו היה עקדה, היה עולה תמימה, מכיוון שזה עולה תמימה, העולה אי אפשר שתצא מחוץ לקלעים, מחוץ למקום הקודש. אם הייתה יוצאת, הייתה נפסלת. כל קודשים, קודשי קודשים, אם הם יוצאים, נפסלו ביציאה. אז אכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, גור בארץ, אתה לא צריך ללכת מצרימה. ביעקב אנחנו רואים, יעקב נרדף, אחיו רצה להרוג אותו, זה עשיו. עשיו רדף את יעקב, רצה באמת להזיק לו. קום לך פדן ארם. יצחק הוא שולח את יעקב אבינו ללכת לקחת את זיווגו משם. אבל קום לך, קום לך, אמר לו ללכת, לא אמר לו קום צא פדן ארם. אבל יעקב אבינו, ויצא יעקב מבאר שבע. ויצא, היציאה שלו זה הייתה יציאה כאילו נעתק, עקר את עצמו מן המקום, כאילו יוצא כמעט לחלוטין, כמעט לא בלי כוונה, אולי לא לחזור, אלא אמרה לו רבקה, עד שישלח
וקראתיך ושעתיך ותבוא לבית. זאת אומרת, היציאה היצאה לגולה. מה עשה יעקב אבינו? נתמן בישיבה של עבר 14 שנה. למה נתמן? הוא יודע שבורח מעשיו, אבל הוא הולך לקראת מי שהוא יותר מסוכן מעשיו. מי שהוא יותר מסוכן מעשיו. עשיו זה בן אדם שהוא יכול להביע את הרגשות שלו, את מה שיש בליבו ידוע, מה שהוא רוצה לעשות נגד יעקב אבינו ידוע ויודע יעקב. אבל לבן, הוא מראה את עצמו לבן, אבל הכל שחור בפנים, הכל שחור בפנים, ולבן ביקש לעקור את הכל. הרמי, הרמי מלשון רמי, הרמי עובד אבי, הוא הולך לפגוש את לבן, איך יעשה בכדי לשרוד מעשיו וגם מלבן. תמן את עצמו בישיבתו של עבר 14 שנה. אולי ראיתם היום בספר תורה שפרשת ויצא כולה מקשה אחת. אין שום פרשה, לא סתומה ולא פתוחה. הפרשת ויצא היא סתומה, בסוף היא פתוחה, וישלח זה פרשה פתוחה. אבל כל הפרשה כולה, אין שם פרשה לא פתוחה ולא סתומה. למה? אומרים שתמן את עצמו והתורה חיסתה עליו, כאילו רצתה לחסות איפה נמצא יעקב אבינו. כשהלך ללמוד תורה, ידע שעל ידי התורה הוא יתחזק ויהיה לו את העוז ויהיה לו את הכוח ללכת נגד לבן, להיות נגד לבן. ואמר לו, אמר לרחל, אחיו אני ברמאות, אם הוא תמים אני תם כמותו, כמו בן רבקה התמימה, אבל אם הוא יבוא ברמאות אני אחיו ברמאות. אז אם כן, בא יעקב אבינו לשאוב את כל הכוח בבית עבר בישיבה, בכדי לקבל את כל הכוחות ולהעיז להתנגד ללבן וכל התככים של לבן. יעקב אבינו גם כן סלל את הדרך לכל זרעו בגולה. סלל לנו את הדרך בגולה, איך לעשות להיות אדם עובד נאמן, להיות אדם בעל מילה, בעל מידות. אפילו שאחרים לא מכבדים, הוא צריך לכבד את עצמו, לכבד את התורה. חש ושלום שלא יקרה חילול השם ולא יצא ממנו דבר שישמע כחילול השם. אבל כשנולד יוסף, שהוא שרו של עשיו, אמר שלחני, עכשיו שלחני. למה? כי ידע שבאמת יוסף הוא שיכול לו. ואנחנו רואים פרשת וישלח שיוסף כאילו הוא שרבב את כל קומתו בכדי שלא ישים עינו על רחל אמו, והשתחווה, אבל הוא ידע איך ללכת כנגדו. גם כן יוסף, מה שעשה יוסף כשהיה
נמלך במצרים, היה לי משנה המלך במצרים. הוא אמר, אני אעשה תקנות בכדי שעם ישראל יהיה לו הכוח לעמוד בגזרות העמים, לעמוד בגזרות העמים. מה שעשה קודם כל המילה גזר על מצרים שימו לו את עצמם. פרעו, כשבאו אל פרעו אמרו לו, תנה לנו לאכול, מה לאכול? לכו אל יוסף, לכו אל יוסף, אמר לנו למולד, אמר להם, לכו אל יוסף, כל מה שאומר עליכם יוסף תעשו. אם היה גוזר עלינו למות היינו מתים, אז לכו תמולו את עצמכם. המילה שגם כן גזר שיהיה ראש חודש, שיהיה ראש חודש זה ללכת לפי קידוש הלבנה, כל השנה תהיה קבועה על מהלך הלבנה. וגם כן עשה גזרה אחרת שעם ישראל וגם המצרים ישמרו את השבת. גזר על מילה, גזר על השבת, גזר על החודש, זאת אומרת גזר שכל החודשים יהיו כולם על פי מהלך הלבנה. למה עשה את כל זה? אחד, הוא ראה שעל ידי שלושת הדברים האלה בני ישראל יצאו מן הגולה. קודם המצווה הראשונה שקיבלו עם ישראל במצרים זה החודש הזה לכם ראש חודשים, וזה לא היה חדש בשבילם. למה? כי כבר הייתה תקנה מזמן יוסף במצרים שצריכים שהשנה תהיה קצובה על פי כמה חודשים, 12 חודשים, ועל פי הלבנה. שבת משה רבנו כשהיה עדיין בביתו של פרעה אמר לפרעה, אי אפשר שלעבדים יעבדו 7 ימים בלי מנוחה, אם תרצה שהם יעבדו ויתנו את כל כוחם תן להם מנוחה של יום. הוא התכוון ליום, אבל מן השמיים נתנו שזה יהיה שבת, השבת. אז אם כן במצרים לפני הגאולה הייתה שבת, גם כן לפני הגאולה היה מילה, מלאו את עצמם, ובלי זה לא היו יכולים מלצאת. חוץ מזה אנחנו רואים שבזמן, ככה אומר הרב חידה, ועתה ירא פרעה איש חכם ונבון וחימש את מצרים. מה זה וחימש את מצרים? לחמש את מצרים. מה זה לחמש? אומר הרב חידה, וחימש את מצרים, צריך לתת גזרות במצרים שיהיה חודש, מם של חימש, חימש חט שחודש, מם של מילה, ושבת שין וחימש, שיגזור את שלושת הגזרות. למה? כי הגזרות האלה שגזר על מצרים כדי, כמו שאומר הרב אלשיך, למה גזר עליהם מילה? המילה בכדי שיחל שוב מכל העבודה זרה שלהם, כי העבודה זרה שלהם הייתה בתוקף. עכשיו שגזר עליהם מילה, זאת אומרת, הוא הוריד להם את כל התומה הזאת, החליש את התומה הזאת, בכדי שעם ישראל ידע איך לשרוד ולא להתבולל במצרים. וגם כן, כשבאו היוונים עם גזרות, גזרו שלושת הגזרות האלה, לא לקבוע את החגים לפי חודשי הלבנה. זאת אומרת, הכל היו בני ישראל צריכים לאכול חמץ בפסח,
אם לא היו קובעים לפי הלבנה. שבת, גם כן גזרו השבת שלו לשמור את השבת, וגזרו על המילה. בא יוסף לפני כן, הוא ראה את הגאולה, שעל ידי זה יזכו לגאולה, וגם כן בזמן שיהיו רדופים ונרדפים בארצם על ידי גוי זר היוונים, בא יוסף ונתן להם את הכוח איך לעמוד נגד כל היוונים האלה. אנחנו רואים שלמעשה האבות דאגו קודם כל לעם ישראל איך לשרוד בגלות, איך הם יכולים באמת לעמוד נגד גזרות כל כך תקיפות, כל כך חזקות, אכזריות, ומצאו את ידם לעמוד במבחן הזה. ולכן בגמרא במסכת שבת אומרים לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יאמר לאברהם, יבוא לאברהם ויגיד לו, אברהם בניך חטאו, והוא אומר לו שימחו על קדושת שמך. טוב, בא אצל יעקב, אמר לו בניך חטאו, בנכחת הוא, טוב, ימחו על שם קדושת שמך. אמר, לא בסבא עצה ולא בדרכי תבונה, אני לא מוצא לא החוכמה, לא בסבא ולא ביעקב אבינו, היה לו צער גידול בנים, היה צריך לדאוג לבנים. כשבא ליצחק אמר לו בנכחת הוא, אמר לו בניך זה בניי, לא בניך. בזמן שרצית אמרת בני בכורי ישראל, אמרת להם בני בכורי ישראל, אבל עכשיו שחטאו אתה מתנכר מהם, מתנער מהם, בניך חטאו. טוב, ואם חטאו כמה שנה של אדם? 70 שנה. דל, תוריד 20 שנה שאדם לא דנים אותו בבית דין של מעלה, עד 20 שנה. דל 20 שנה, כמה נשאר? 50. תוריד חצי מן 50 של שנים שהם לילות. בימים יש ימים ולילות, בלילות לא חוטאים. דל 25 שנים, כמה נשאר? נשאר 25. 25 יש זמן של אכילה, זמן של תפילה, זמן של... טוב, זה לכל הפחות, זה חצי. חצי, כמה נשאר? 12.5. 12.5 נתחלק. אם אתה רוצה חצי עליי, פלגה עליי, פלגה עליך. אתה הקדוש ברוך הוא תיקח, תסבול חצי מזה, ואני אסבול חצי. ואם תאמר כולם עליי, הרי פשטתי את צווארי על המזבח, להיות נעקד על המזבח. אז כל עם ישראל אומרים, אברהם לא ידענו, ישראל לא יכיר, אתה אבינו. למי היו מראים? ליצחק אבינו. יצחק אבינו שהוא לימד אותנו איך לעמוד זה בזה, שהוא לא יצא ולא סלל את הדרך איך לשרוד בגולה. הוא ידע, מכיוון שנתן ופשט צווארו להיות נעקד כעולה, ידע שאם בניו יעמדו בגזרות
קשות ורעות של אותם, זה מה שהיה במצרים, מה שהיה גם כן בזמן הרומאים, ורצו לשרפו, רצחו, הרגו, עשו את הכל, וזה בא מכוח, שאבו את הכוח במה שעשה יצחק אבינו. כי אתה אבינו, אתה הוא אבינו, זאת אומרת על ידי מה שעשה יצחק, זה היה הדחף לגאולה. אבל יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יביא לנו גאולה שלמה, לא נצטרך לא לגזרות ולא, אלא שתהיה גאולה בקלות ורחמים, אמן כן יהיה רצון. עוד אנחנו כן נוכל באמת לראות שדאגו לגאולה. כשבא יעקב אבינו למצרים ותהיו רציתי אולי, כי אמרו לי להוסיף, אני ידעתי בדיוק שכבודו נכנס. טוב, כשיעקב אבינו ירד למצרים נאמר שמה בית יהודה שלח לפניו גושנה. מה זה גושנה? מה זה גושנה? ארץ גושן ידוע, ולמה לגושנה? אלשיך הקדוש אומר ששרה אמנו כשלקח אותה פרעה נתן לה במתנה ארץ גושן, וארץ גושן היא נטהרה מטומאת מצרים, ולכן יוסף בכוונה רצה להושיב את אחיו בארץ גושן כדי שלא יתמאו ולא יתמאו בעניינים אחרים שמיים המצריים. אבל את יהודה שלח לפניו גושנה, ולמה יהודה? למה לא ציווה ליוסף? רש"י אומר שמה כדי לקבוע בית המדרש, בית המדרש בגושן, זה לקבוע בית המדרש. ובאמת אומרים חכמים, וזה כתוב בספרים הקדושים, שיהודה דווקא כיוון שירד למצרים, יעקב אבינו דאג לביאת המשיח, דאג למות המשיח, מתי תהיה הגאולה השלמה ועל ידי מה תבוא הגאולה השלמה. לכן אנחנו רואים שקבע בית המדרש שמה לקבוע בית המדרש, זאת אומרת על ידי התורה הם יכולים להתגבר על השעבוד מצרים, על התומעה של מצרים, על הרדיפות של מצרים, ויהיה אור לצאת בימי המשיח. כי גושנה מלשון גושנה גמטריה משיח, גמטריה משיח. וגם כן אנחנו רואים, זה המנהג של האשכנזים עם הסביבון, נס גדול היה שם. לא נאמר נס גדול היה פה, נס גדול היה שם. זה אותיות גושנה. גושנה, שהם שוחקים עם זה כדי שלא יראו
כאילו הם מתכוננים לעשות מהפכה, אלא שהם מבטאים את האמונה במשיח, את האמונה בגאולה שתהיה במהרה בימינו, ובימינו תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח, אמן. חזק וברוך לרב הגאון הרב דוד צבח, הרב הראשי של קנדה, בפרת יוסף, הקים עולה של תורה שם. הייתי אצלו בקנדה וראיתי את התלמוד תורה שהקים, כולל ממש, אם יש תורה שם, זה הרבה הרבה אצל הספרדים, הרבה זה בזכותו. שיזכה עוד לעשות כהנה וכהנה, יזכה עוד להגדיל תורה ולדירה, מן כן יהי רצון. אנחנו מתקרבים לחג החנוכה. אני אומר כמה דברים כשיעור פתיחה ללכות החנוכה. יש הרבה פרטים, יהיה לנו כמה שיעורים על חנוכה, שבועיים, שלוש. בגמרא מסכת שבת, בדף כף א' עמוד ב', מהי חנוכה? תנו רבנן, בכ"ה בכסלו, ימי דחנוכה תמניה אינון, דלא למספד בהון, דלא להתענות בהון. שכשנכנסו יוונים להיכל, תימו כל השמנים שבהיכל. וכשגברה, אני קורא לכם את הגמרא, וכשגברה מלכות בית חשמונאים וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול. ולא היה בו אלא להדליק יום אחד. נעשה בו נס והדליקו ממנו 8 ימים. לשנה אחרת כבעום ועשרום ימים טובים בלית ובהודעה. עד כאן דברי הגמרא. כידוע, העניין של חנוכה, הגזרות, זה היה בערך 200 שנה לפני חורבן הבית השני. זה היה בתקופה של הבית השני. הרי בהתחלה שלטו מלכות יוון, בבל. היה חשבירוש, נבוכדנצר, בנו ונכדו, 70 שנה, מלכות בבל הם שלטו. אחר כך שלטו מלכי פרס ומדי. זה היה חשבירוש, דריווש וכורש. בזמן דריווש, אז, שהוא היה פרסי, הוא נתן את הצו לבנות את בית המקדש השני. ואז הלכו ובנו, אבל אחר כך שלטו מלכי יוון. אחרי מלכי פרס באו מלכי יוון. ביניהם היה אנטיוכוס, מלך יוון. ואז בתקופה הזו, זה בערך כ-200 שנה לפני החורבן בית השני, באמצע תקופת הבית השני, אז היו הגזרות על עם ישראל, בעיקר בתקופת מלכותו של אנטיוכוס. במדרש כתוב, חושך זו גלות יוון, שהחשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיהם. הם גזרו גזרה, כל מי שיש לו שור שחורש את האדמה, שיכתוב על קרני השור, הקרן השור, אין לי חלק בנחלה ואלוקי ישראל. מה עשו עם ישראל? ככה יהיה להם, יחרשו כל מה נהיה כתוב ולכן מעלה ישראל? זה השפעה פסיכולוגית. כמו שעושים פרסומת, כל מיני דברים, אז זה גם כמו איזה פרסומת, כל המה נגד עיניהם, אין לי חלק בנחלה ואלוקי ישראל, מכרו את כל השברים שלהם. כדי לעמוד בניסיון, מכרו את הכל. חושך, זה ראשי תיבות, חודש, שבת וכריתת ברית. זאת אומרת, הם ביקשו לעקור, כמו שהסביר רבי דוד, השם ישמרו, הם ביקשו לעקור 3 עיקרי המצוות. ראש חודש, אם אין ראש חודש, לא יודעים מתי כיפור, מתי פסח, הכל בטל. שבת, שמירת שבת שזה ברית בינו ובין הקדוש ברוך הוא, וכן ברית מילה. ואמרו, מי שיקיים את המצוות האלו, ירגו אותו. גם הסיפור של חנה ושבעת בניה, כותב על השיח הקדוש בפרשת האזינו. הוא כותב שהסיפור של חנה ושבעת בניה היה בתקופה הזו של הגזרות של היוונים. כולם מכירים את המעשה הזה. אנחנו אומרים קינה ביום 9 באב, שהיא עלתה על הגג ונפלה עליהם ומתה. זה הם גגילים חובה ליום חייו. אבל זה לא קרה ב9 באב, זה קרה בתקופה הזו של הגזרות של אנטיוכוס, של מלכי יוון. ולצערנו, מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו. היו יהודים שלנו שהתייוונו, מתייוונים, והיו מסעים ליוונים, היו מגלים להם.
הם מקבלים כל מיני משרות, זה מושל במקום פלוני, זה ראש עיר פה, זה זה. קבלו כל מיני משרות, והיו מלשינים. זה שאמר שבת, זה מעל את הבן שלו, זה ככה עשה. ואז היו הורגים אותם. בספר יוסיפון, שם מסופר כל התהליך מה שקרה בתקופה הזו, חסיד אחד, קראו לו רבי אלעזר הכהן, מספר ביוסיפון, היה איש חשוב, היה מוקרב למלך. המלך כפה אותו שהוא יאכל חזיר, והוא לא רצה לאכול חזיר, וסירב, הרגו אותו. שלושה עבירות, ירג בעל יעבור, עבודה זרה, שיחוד דמים וגילוי עריות. חזיר, זה לא מעבירות האלו. הכריח אותו לאכול חזיר, שיוכל, יעבור ועל יהרג. שעת השמד, שני. זה היה גזרה, רצו להשכיחה מתורתך, לעבירה מחוקי רצונך. שעת השמד, שני, ולכן הוא מסר את נפשו, והרגו אותו. גזרו על הקלות, שכל קלה צריכה ביום החתונה ללכת, קודם כל, לתפסר, תחילה, להגמון שלהם, קודם כל שילך שמה. חכמי ישראל לא ידעו מה לעשות. אישה זה קרקע עולם. אז מלא, אולי יישב אל תעשה. שלא ידעו מה לעשות חכמי ישראל, ושתקו. כך היה, במלות ישראל היו כמו הפקר. עד שבאה יהודית, ביתו של יוחנן כהן גדול, שהיא הדליקה באחים שלה את אש המרד. כפי שמסופר, באו לקחת אותה לתפסר ביום החתונה שלה, אז היא התנגדה והתפרשה בעפר, ואז מעט הסמלה שלה קצת התרוממה ונתגלה מעט בשרה. האחים שלה לא אוהבו את זה, מה זאת אומרת? איפה הצניעות? מה זה ככה את גורמת ש... זה כואב לכם, שמתגלה מעט בשרים, כואב לכם, לוקחים אותי עכשיו לתפסר תחילה, זה לא אכפת לכם? הצית באמת אש המרד, ואז מתתיה כהן גדול, זה אח שלה, בנו של יוחנן כהן גדול, הוא תקע בשופר ואמר מי להשם אליי, ובאו כל הכהנים וכולם יצאו במלחמה ונלחמו. זה היא שעשתה את זה. הגמרא אומרת שבת כ"ג, נשים חייבות, אמר יהושע בן נביא, נשים חייבות בנר חנוכה, שאף אין היו באותו הנס. מפרש ראשי וגם הרן במקום, וגם הכל בו כותב כך, מה זה נשים חייבות אף הם מבוטו הנס? שעל ידי אישה נעשה הנס. על ידי יהודית שהציתה באמת אש המרד, על ידי זה נעשה הנס. יש עוד מסופר שהיא לקחו אותה לתפסר, שתנה לו חלב לשתות, הוא נרדם. חלב של פעם, זה לא חלב של תנובה, זה היה חלב כבד. שתי חלב היה נרדם. אחרי שנרדם, חתכה את הרוח שלו, ובאה והביאה את זה לפני, יצאה בחוץ, הייתה את הראש שלו, הוא מת, אחד מהראשים שלהם שמת, הכניס בהם מוריך, הכניס בהם. באותו שעה שיצא אח שלה, מתתיה כהן גדול, וזה סייע לו כדי להילחם. ונעשה נס ופן לעם ישראל. רבים מיד מעטים, גיבורים ביד חלשים. מה היה לעם ישראל? היה להם צבא, היה להם טנקים, F-15, מה היה להם? הם היו, היוונים, היה להם פילי מלחמה, היו כולם מצוידים בנשק, כף רגל ועד ראש, והם היו רבים, אנחנו היינו מעטים, אבל עם כל זה נעשה נס, ראש ברוך הוא מסר רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, וזדים על עוסקי תורתך, וזה נעשה נס, וזה היה בתקופה של חנוכה. טוב, אחרי שנעשה נס, נכנסו לבית המקדש, כדי להדליק את נר, לטפל בה, קורבנות, להכיר, להדליק נר, את המנורה. אבל היוונים טימאו את כל השמנים. נכנסו לשם, גם כן המזבח, הקריבו עליו חזיר. כמו שמסופר שאחד המתייוונים, הוא העלה חזיר ושם את זה על המזבח. אחד המכבים ראה את זה, חתך את ראשו, ולהתערבב הדם של המתייוון הזה עם הדם של החזיר על גבי המזבח. המזבח נטמע, 32 אמה עם הכבש, זה היה המזבח. היו צריכים לשבר את כל המזבח, לגנוז את כל האבנים, גניזה, ולעשות מזבח חדש. מזבח חדש בציון תרחין. לקח להם 8 ימים לחנוך את המזבח החדש שהם בנו. זה כל 8 ימי חנוכה, שאז הם חנכו את המזבח החדש. ואז הם הקריבו את הקורבנות, שבאו להדליק את המנורה, וטבעו את הנרות, יכול להיות צריך להדליק את הנרות, מה להדליק את המנורה, אבל אין, לא מוצאים שמן. כל השמן טימאו אותו היוונים, עד שמצאו פח אחד באיזה פינה, טמון בעפר, שחתום בחותמו של כהן גדול. קודם כל, היוונים, הגויים, הם לא מטמאים באוהל.
הם מתאמים רק במגע ובמסע. האדם כי ימות באוהל. אתם קוראים אדם. לכן לא מתאמים באוהל. אבל במגע, במסע, כן מתאמים. כתוב אצל משה רבנו, של הרגות המדיינים. שם כתוב, כל מי שנגע ומת, יטמע שבעת ימים, אומר משה רבנו, אומר להם ישראל. למרות שהם היו גויים, אבל במגע, במסע, הגויים כן מתאמים. מה זה היה להם שמן חתום חותמו של כהן גדול? מה צריך חותמת? הכשר שבדת, צדה חרדית או רבנות ראשית? מה זה החותמת הזו? אלא הכהנים היו מכינים שמן זית זך, כתית למאור, היו מכינים את זה כל חבית קטנה, 3.5 לוגין. למה 3.5 לוגין? יש 7 בסריחים במנורה, לא 8. 8 אצלנו בחנוכיה שלנו זה 8 ימי חנוכה. בבית המקדש היה 7, 3 נרות מכאן, 3 נרות מכאן, והנר תמיד באמצע. יש אומרים שזה בסוף נר תמיד, אבל נגיד שנר תמיד זה באמצע, ואז כל בזיך מכיל 0.5 לוג שמן. תכפילו את זה ב7 בזיכים, כל בית מנורה, כל בזיך, 0.5 לוג שמן. כפילו ב7 כמה זה יוצא, 3.5 לוגים שמן. היו מכינים שיעור מדויק, 3.5 לוג שמן, והם חותים חותמת, זה מוכן להדלקה. זה החותמת של הכהן גדול. שהיה חותם שזה מוכן להדלקה. כל החביות היו גלויים. באה הגויים, הזיזו אותם. הזיזו אותם, זה כבר נטמע. היה פח אחד, שהיה בו להכין הדלקה ליום אחד, מעניין, שאיתו דרב החי גאון גורס, ולא היה בו להדליק אפילו ליום אחד. כך הוא כותב. לפי זה מתרץ הרבה דברים. מראה בהמשך. בכל אופן, מה שכתוב בגמרא שלנו לא כתוב ככה. אצלנו כתוב בגמרא שלא היה להדליק אלא ליום אחד. וזה היה תמון בעפר. היה תמון ורק הראש שלו היה בחוץ. ואז זה לא זז אצל עדי הלבנים. אם הגויים לא הזיזו אותו, אז לא טימו אותו. לא טימו אותו וזה היה טהור. הוציאו אותו ואז נעשה הנס. היה צריך להדליק יום אחד, נעשה הנס ודלק 8 ימים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ולמה היו צריכים לנס? וכי הקדוש ברוך הוא אביד ניסה בכדי, לכו תקנו שמן חדש, שמן טהור. לא היה שמן טהור. שמן זית כתית למאור, כמו שהגמרא אומרת, גרגרו מראש ההר, והטיפות הראשונות שיוצאות מהזית, זית כתית זה ממש צריך שיהיה שמן זית זך. לא כולם בקיאים לעשות את זה. וכולם היו תמימתיים. כולם הרי הרגו ביוונים חמת מצווה כדי להתגונן. ואז הרגו בהם חרב הראו כחלל, נגעו בחרב, נגעו בחלל, והכל נענו את כולם תמימתיים. היו, לא כולם הלכו למלחמה. בחורי ישיבות לא הלכו למלחמה. כתוב שאפילו מלחמת מצווה, מה שכתוב יוצא חתן מחדרו וקלה מחופתה, זה אפילו חתן וקלה, זה מדובר מי שלא לומד תורה, לא שבט לוי. מי שלומד תורה, אומר הרמב״ם, לא רק שבט לוי, אלא כל מי שנפשו חפצה בתורה, אז הוא פטור מללכת לצבא. איזה צבא? איזה מלחמה? מלחמת הרשות? מה זה מלחמת הרשות? היו כובשים עיירות, מעלים להם מס הכנסה, מתפרנסים מזה. פשטו ידיכם בהם זה, ואז יש להם פרנסה. זה נקרא מלחמת רשות. חמת מצווה, זה לכבוש את הארץ על פי הדיבור כמובן, וגם כן להתגונן, על להבין שבאים להרוג אותנו. זה נקרא מחמת מצווה. אפילו במחמת מצווה, חתן יוצא מחדרו וקלה מחופתה. ומי ששבט לוי לא נלחם. מי שיושב ועוסק בתורה, אומר הרמב״ם, כל מי שנפשו חפצה בתורה, פטור מלחמת מצווה. זה צריך להסביר את זה, אנשים מסכנים בחוץ לא מבינים את זה. למה בחורי ישיבות לא הולכים לצבא? הסבירו להם את זה. אנחנו מגילים על עם ישראל, שבט לוי פטורים. יש חיל האוויר, חיל צנחנים, חיל תותחנים, ויש חיל השם, חיל התורה הקדושה. אנחנו לומדים תורה, בזכות התורה שאנחנו לומדים, הם מנצחים. אנחנו עוסקים בתורה, בזכות זה כוחות הביטחון מנצחים. צריך אדם לענות להם, ויגבה ליבו בדרכי השם. לא להראות לך כאילו... לא, ויגבל לבוא בדרכי השם, כן, אני לומד תורה ואני פטור בדבר הזה. יביא להם את הרמב״ם, אבל הם יחלקו על הרמב״ם. תסביר להם, מי אתם, מי הרמב״ם? גם זה הם לא מבינים. מה יש? הרמב״ם ככה, מה? גם אנחנו אומרים ככה. לא מבינים.
מי זה הראשונים כמלאכים? מי זה הרמב״ם? מה גדלותו של רבנו הרמב״ם? הם לא מבינים, אתה גם זה תסביר להם, שמי זה היה הרמב״ם. והוא כותב ששבט לוי וכן בני תורה, שושבים ועוסקים בתורה, פטורים. אמרתי שכתוב, יצא חתן מחדרו וקלה מחופתה. אז מה? גיוס בנות לצבא? מה ככה כתוב? קלה מחופתה. הרדב"ז ביקר תפארת, הוא מסביר את זה. מה זה קלה מחופתה? יוצאת ללכת לבשל להם. טבחים, טבחיות. הולכים ללכת, להכין, לחבס להם. רוצים לחבס את הבגדים, כדומה. יש להם, היה צבא, היו כולם צדיקים וחסידים. מי שמדבר בין השתבח ליוצר, הוא היה חוזר מאורחי המלחמה. הוא לא יכול ללחם. אולי העוון הזה הקטן שדיברת משתבח ליוצר יגרום שתיהרג במלחמה. ולכן לא היה אני הולך. מי שדיבר לא יוצא לצבא. חוזר בחזרה, מי האיש הירא וריח הלבב ולך ושוב לביתו. מה זה ירא וריח הלבב? מה, אנשים פחדנים? התורה מתייחסת אליהם? אלא ירא מתוך מעבירות שבידו. איזה עבירות שבידו? עבירה קטנה. דיבר בין השתבח ליוצר. מפחד, לא נלחם. זאת אומרת, כל מי שיצא להילחם, הוא היה כזה צדיק, שאפילו בין השתבח ליוצר, הוא לא היה מדבר. היה צבא, צבא השם, היה צבא, צבא קדוש היה. ודאי שקלה מחופתה, האנשים שהלכו שם, הלכו לחבס. לא עליו שהוא מדהים מכנסיים וכדומה, ודאי שלא. הם הלכו הכל בצניעות, הכל בקדושה. העדר, עדר לבדו ישכון. היה חיילים פה, ואף אחד לא... ביתי יוד שם ערוב, וודאי שהיה. לכן הם זכו לסייעתא דשמיא. היו נלחמים, נלחמים, ולא היה מאיתנו הרוגים. היה רק מהאויב, היו הרוגים. היה להם ניסים ונפלאות היה להם. וזה הפירוש, קלה מחופתה. הולכים לבשל, הולכים לחבס. אבל חס ושלום לצבא, ללכת ללחם, ודאי שלא. אנחנו צריכים להגיד, דעת כל גדולי הדורות, כולל הרבנים הראשיים לישראל לדורותיהם, מועצת הרבנות הראשית לישראל, תמיד, כולם דעתם, שבנות, אסור להם להיגייס לצבא. רבותיי, לא רק לצבא, גם שירות לאומי. צערנו הרב, יש גם בדבר הזה קצת רפיון. יש שיבוש ההשקפה, שיבוש הדעות בדבר הזה. צריך לדבר בצורה ברורה, והגבל לבוא בדרכי השם. כן, אסור להם ללכת לא לצבא, לא לשירות לאומי. אומרים, יש טייסות, יש כל מיני דברים. אז מה אם יש טייסות עם זה? זה בעד התורה, זה דרך התורה? זה לא דרך התורה, אנחנו הולכים דרך התורה. ותאמינו לי, אם היינו הולכים בדרך התורה בכל, היה הרבה הרבה היינו חוסכים כל מיני אסונות שלצערנו הרב יש. הרבה היינו חוסכים. זה כתוב הרי בתורה. אם בחוקותיי תלכו וכו' וכו'. לצערנו הרב, אנחנו לא זכינו לדבר הזה. לא שבחו יערי רוח ממרום, הכל ראשי השלטון, שיפתח להם את העיניים. כמה הגאון החזון איש. נלחם על גיוס בנות, שלא יהיה גיוס בנות. מי יודע אם לא נפטר מצער מהמלחמה הזו, מהמאבק הזה, מלחמת קודש היה לו. הוא נפטר מצער שהיה לו על המלחמה על גיוס בנות. מרן נפטר מהצער שהיה לו על גיוס בחורי ישיבות. שהיה עשו חוק עם הרשעים האלו, כל הלפיד וחבריו, ואז הרב היה לו צער שרצו לקחת ככה את הבחורי ישיבות, מרוב הצער הזה מי ידע, כמו שהחזונאיש שיפטר גיוס בנות, הרב לקח את זה ככה ללב, מי ידע לא בשביל זה, רק נפטר. צריך אדם שיגבר ויגבל ליבו בדרכי השם. מה שהיו הולכים לצבא בזמנם, היו צבא שאנשים צדיקים וחסידים. לכן זכו לניסים ונפלאות. רבים ביד מעטים. היה להם פילי מלחמה היה להם. איזה נשק היה להם. מה היה לנו? אולי רומח היה ליהודים? מה היה לנו ליהודים? ואחרו וניצחו וחיסו לבית המקדש ונעשה להם ניסים ונפלאות. אבל למה חיכו 8 ימים? שאלתי. התשובה היא, כי היו הרבה תמי מתים. ואותם בחורי ישיבות שלא היו תמי מתים, שלא נלחמו, לא היו בקיאים איך עושים שמן זית זך. צריך בקיאות. במשנה, מסכת מנחות, בפרק 8, גגרו מראש ההר, צריך בקיאות לזה. מי הבקיאים? הבקיאים הכהנים, הם היו בקיאים בזה. אז הם לא היו תמי מתים. לא יכלו לעשות את זה. היו צריכים לחכות 7 ימים, שעזו עליהם ביום השביעי, שלישי ובשביעי, ואז ביום 8 יש להם יום אחד לעשות את הזיתים, לסחוט את הזיתים ולעשות שמן. לכן נצרכו ל8 ימים. כי מי שלא היה תמי למת, הוא לא היה בקיא בזה. מי שתמי למת, לא יכול לעשות שמן זית. איך יעשה שמן זית? הוא בעצמו תמי מת, איך יעשה שמן זית? והם היו בקיאים בדבר הזה. לכן חיכו ל8 ימים. ככה מפרש הרמב״ם. לכן נצרכו ל8 ימים של הימים האלו שיהיו תיאורים כדי לעשות שמן קדוש. בתשובות הגאונים וגם הר"ן, הם מסבירים את זה קצת אחרת. למה הוצרכו לנס 8 ימים?
למה לא עשו שמן מיד? כי לא היה שמן בירושלים. כל העצי זית, כל המקומות, זה היה בגוש חלב, במקום רחוק. ואז לא היה מכוניות, רכבת, מטוסים, אחד, שתיים להגיע על אבי. היו צריכים לקחת עגלה עם חמורים ולכת ונסוע לגוש חלב. 4 ימים הלוך, 4 ימים חזור. היו צריכים 8 ימים, כך כותב הרן. לאו דווקא 4 ימים. הכי מותר לנסוע בשבת, לא לנסוע ברכב. ועגלה עם סוסה, מותר ללכת בשבת, זה חוץ לתחום. בפרט לפי דעת תריף והרמב״ם, י"ב מיל תחומין דאורייתא. אז מה יחו י"ב מיל תחומין דאורייתא יעברו? ודאי שלא, לאו דווקא. כמובן, חוץ משבת, בערך 3 ימים, 3.5 ימים, ככה, עד שהיו מגיעים מגוש חלב. באים לגוש חלב, ושם היה להם שפע של זיתים, שפע של שמן. היו קונים את השמן הזה, ועד שהגיעו בחזרה לירושלים, לקח להם סביבות 8 ימים. ומתי מה יעשו? לא הדליקו מנורה בית המקדש, נעשה להם נס, והפח הזה שיכול להדליק יום אחד, דלק 8 ימים. יש בגמרא מסכת קלה בפרק שלישי, שם מסופר, כתוב 7 נכנסו חיים לגן עדן. מי הם 7? אליעזר, עבד אברהם, בתיה, בת פרעה, נכנסו חיים לגן עדן. בנו של רבי יהודה הנשיא, וגם כן שרח בת אשר, נכנסה חיים לגן עדן. מה דרך שם, מה פתאום היא? אלא, ברגע שהאחים, אחי יוסף, מרחו את יוסף, אז הם עשו ביניהם חרם. שאף אחד לא יספר ליעקב אבינו מה שקרה עם יוסף. למה? אחר כך יעשה עליהם קפדה. קפדה של חכם, הגמרא מסכת מכות אומרת, אפילו על חינם מתקיימת. אם חכם מקפיד, השם ירחם. אדם לפעמים מזלזל באיזה חכם, מדבר נגד חכמים, הוא לא יודע מה יכול להיות לו. עוד שחורי חפיים, אבל עוד כמה, מי יודע מה יהיה לו, איזה קפדה שיהיה. וראינו, אותה ראינו, יש סיפורים בלי סוף כמה קפדה של חכמים. והם פחדו, אחי יוסף, מה יקפדה של יעקב אבינו? למה מחנו את יוסף? עשו ביניהם חרם, שיפשו את הקדוש ברוך הוא איתם, שלא לספר ליעקב אבינו. מי שיספר, אז יהיה בחרם. באמת, אף אחד מהאחים שמרו על החרם. יעקב אבינו, טרף יוסף. הוא היה בצער גדול, הסתכל ממנו השכינה. השכינה לא שורה עליהם מתוך שמחה. הוא היה בצער גדול, יעקב אבינו. הוא היה בטוח שיעקב יוסף הצדיק, טרף יוסף. והם לא סיפרו, עמדו בחרם. מי גילה ליעקב אבינו ברגע האחרון שיוסף חי? שרח בת אשר. היא לקחה כינור, עוגב, ואתה מנגנת, עשתה לה מקם עג'ם, רונה וונד, עשה לו מקם, עוד יוסף חי, עשה... מה זו מנגנת? מה אומרת זו? וקרא לה, מה את מנגנת? כן, עוד יוסף חי. יוסף חי, איפה ידע את זה? ידע את זה ברוח הקודש, אתה צדיקה. אבל האחים שלה, חשדו שאשר אבא שלה הוא גילה לבת שלו לסרח, אז הוא הפר את החרם ועשו עליו חרם, התרחקו ממנו. כמו כל דין חרם, יש גמרא במועד קטן, ימדו את הגמרא הזו בדף ט"ז, מה עושים למנודה, לא מתקרים לדבע עמותיו, אסור ללבוש נעליים, אסור פייה וריבייה, יש כל מיני מקצר, לא מאריך ימים ושנים, כמו כל דין למנודה. הם היו בטוחים שאשר הוא גילה לסרח בת אשר. מה להם, אני לא גיליתי. סך הכל היא ידעת עם רוח הקודש, לא מאמינים לך. מה זה פה בעבוד? מה רוח הקודש? לא האמינו לו. היו בטוחים שהוא גילה לה, ועשו עליו חרם. לכן, כאשר משה רבנו בא לברך את השבטים, אז הוא מברך את אשר. מה הוא אומר לו? ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר, מנודה, אסור פריה ורביה. לא, זה נידוי בטעות, זה חרם בטעות, אתה לא אשם מסכן. לכן ברוך לבנים אשר, יהיה לך הרבה בנים יהיה לך. יהי רצוי אחיו, המנודה, כל אחד מתרחק ממנו, אסור להתקרב בעמותיו. היה פעם אחת שמרן נידה מישהו. כתוב בהלכה, גנאי הוא לחכם שהוא מנדה. חכם צריך להתאפק, אפילו שמבזים אותו. אבל לפעמים יש מושג של הוראת שעה. היה פעם סיפור שהיה אצל בן ישיבה אחד, אני לא אגיד איזה ישיבה, או איפה, זה סיפור לפני 40 שנה בערך. והרב הגיע לאיזה ישיבה, שכין שם השלום, בחור אחד עמד בעזרת נשים, לא היה נשים, היה אחד ימי החול, באמצע הסדרים של הישיבה. הוא וכמה אחדים, בעיקר הוא, החיל לצעוק על הרב, בוז, בוז, ככה לפני כולם. הרב היה
רב ראשי, צ'יף רבי, ככה צועקים עליו לכולם, וזה היה שם ברבים, היה שם גם כן אנשים מהחוץ היו שם, כל מיני גבירים מחוץ לארץ היו שם. אז רב ראה ככה, אמר לו, הרי אתה בנידוי. אמרו לה כמה חכמים, חלק אמרו להם, הנידוי הזה תופס, באמת. לא תופס, לחם עובדיה. צערנו הרב, היו כמה אחדים שאמרו להם, לא, ודאי הוא לא התכוון ברצינות, לא, אתה שים לב, אתה שים לב. עשו טעות, אותם החכמים. אני יודע מי הם, לא משנה. עליהם השלום. ואמרו, לא, זה... הוא לא התכוון ברצינות. טוב, הוא לא ביקש סליחה. הוא התחתן. התחתן, וכמה וכמה שנים היה נשוי, לא היה לו ילדים. יש אחד מהרבנים אצלנו בישיבה, שהוא קרוב שלו, בן דוד שלו, קרוב שלו. אמר לו, עד מתי אתה סבל, אין לך ילדים, מה שאתה עושה, כלום דבר. אולי מה שהרב עשה לך נידוי, אולי. לא, אמרו לי, הרבנים לא תחשב. הרבנים האלו טעו, מחילה מכבודם. מה זה, גדול בישראל? הרי חכם לא מנדה סתם, גנאי הוא לחכם. אם הוא נידע אותך, אז הפרסת על המידה. ככה ברמים, ככה צעקת על הרב, ככה, הוא שאל לו עוד צועצה וטופה, וצעק לו בוז. מה זה ככה אתה עושה לחכם בישראל? איפה קורא לך פחד מהקדוש ברוך הוא, פחד מהבורא? את השם הלוקח עתירה, עת לרבות תלמידי חכמים. תלך לרב, תבקש סליחה. מי ייקח אותי לרב? אני אקח אותך. הוא בא אצלנו לישיבה, לחזון עובדיה, כשהיינו בקטמון, אם אתם זוכרים, רחוב חזקיהו המלך, שם הייתה ישיבה, הוא נכנס למרן, יחד עם הרב הזה, הרב זוכר שלפני כמה שנים טובות, עברו מאז יותר מ-10 שנים, הרב עשה לנו נידוי, כן, כן, אני זוכר, הנה, עד ההוא, הנה, זה מה שקודם עשה לנו נידוי, הנה, ומה רוצה? הוא מסכן, נהיו לי לידי, הוא רוצה לבקש סליחה. טוב, תוריד את הנעליים, תשב פה על הרצפה, בסדר? הוא ישב על הרצפה, אצלנו בישיבה, בחזון עובדיה. ישב על הרצפה, הרב עיין באיזה ספר, ככה עיין כמה דקות, שקיים בעצמו, ינהג בעצמו כמה זמן, דיני נידוי. אחר כך ניגש אליו הרב, אתה מתחרט, חוזר בך, מקבל על עצמך, מכאן אולי הבא לכבד חכמים, ואמר לו, מותרים לך, מותרים לך, מותרים לך. רבותיי, יש לו היום, אני מכיר אותו, הוא יברך, יש לו היום אולי 10 ילדים, יש לו היום, בן פורת יוסף. למה? כי מנודה אסור פייה וריביה, מנודה. אז לא, לכן אפילו שהוא התחתן, אסור, אתה עושה באיסור, אין לך ילדים. ברגע שהרב התיר לו את הלידוי, ברוך השם, זה מוסר הזכיר רבה, מחזק רבה ביראת שמיים. ואתה וזה מעשה שהיה, זה לא סיפורי סבתא, זה לא סיפורי חסידים שכתוב באגדות. זה מה שאנחנו ראינו את זה בעינינו, אנחנו ראינו את זה. צאנו בישיבה, שם ישב, והרב בא ועשה לו התרת של הנידוי, וברוך השם, אחר כך בא לו ילדים. אז זהו, ברוך מבנים אשר. מה שנידו אותך אשר, זה היה בטעות. זה לא היה מגיע לך נידוי. לכן, אתה מותר בפייה ורבייה, יהיה לך הרבה בנים. יהיה רצוי אחיו, כולם יתקרבו אליך, לא יתחקו 400. תובל בשמן רגלו. מנודה, אסור לו לסוך בשמן, אסור לו להתרחץ. תובל בשמן רגלו, יהיה לך הרבה שמן, כי הנידוי הזה הוא בחינם הנידוי הזה. אחר כך, ברזל לחושת מנעליך. מנודה, אסור בנעילת הסנדל. למה תלכם שרם אמר לו הרב תוריד את הנעליים? כי מיודע אסור מנעלת הסנדל. ברזל, אין לך נוס את הנעליים, אין לך נעליים טובות, ברזל ללחוש מנעליך. כי אתה לא מנודה. אחר כך אמר לו, רוך ימיך דובעך. מה פירוש? הוא יאריך ימים. כי מנודה נפטר בקיצור ימים. כמה שנים והולך. כמה שהיה נידוי על בחינם, לא מגיע לו, אז ברך אותו משה רבנו, רוך ימיך דובעך. אתה תאריך, תאריך ימים. יש בגמרא מסכת מנחות. בדף פה, עמוד א', שם הגמרא מספרת, היה עיר אחד בסוריה, קראו לזה לוטקיה. לא יודע, אולי זה חלב, אני לא יודע. אומרים, עד היום יש עיר כזו, קוראים לה לוטקיה בסוריה. זה שם, ליד חלב. העיר הזו, היו צריכים שמן. פעם השמן זה הדבר מצרח, היום יש לנו חשמל. פעם השמן זה מה שהיה מהיר, מהיר, מבשלים בזה, הכל, השמן זה היה דבר מצרך הכי. העיר הזו, עיר לוטקיה, עיר גדולה, יחסה להם שמן. קראו לשר האוצר, איך קוראים לו? כחלון? קראו לשר האוצר, בוא הנה, לך תביא לנו שמן במאה ריבו. אומרים, יש בארץ ישראל, בירושלים, ליהודים, יש להם הרבה שמן, לך תביא לנו. זה שר האוצר של לוטקיה, ממשלת סוריה, הוא הגיע לירושלים, אני רוצה לקנות שמן, לך לצור, פה אין שמן, מה באת פה? לך לגליל, לצור. הלך לצור, מה באת פה? לך לגוש חלב, שם יש. הלך לגוש חלב, אמרו לו, כן, אתה רוצה לקנות שמן?
בכזה כמות, במאה ריבו, לך שמה, בצד ימין שמאל תפנה, יש שם איזה מישהו שיש לו הרבה עצים של זיתים, הוא ימכור לך שמן כזה. הלך, הגיע למקום הזה, רואה איזה יהודי לבוש ככה בגדי עבודה, ולוקח את הזיתים בעצמו וסוחט אותם, וחותך את העצים, מזיק אותם. היהודים האלו צחקו על היהודים האלו. זה יכול להביא לי שמן במאה ריבו, ושכל העיר לודקיה, עיר גדולה, איך אפשר דבר כזה? וכבר הגיע. שואל אותו, תגיד לי, אתה יש לך לתת לי שמן במאה ריבו כסף? כן, יש לי. חכה, אני אגמור את העבודה. טוב, אומר שיש לו, הוא לא ימין. גמר את העבודה, מה בוא אחריי. גמר את המלאכה שלו, הגיע לבית שלו, יצא שפחתו, והביאה לו קומקום של חמין, רחץ את רגליו, אחר כך הביאה לו ספר של זהב, צלחת של זהב עם שמן. לקיים מה שנאמר, וטובל בשמן רגלו. טבן את רגליו בשמן, הוא הרי עבד בזיתים, והכל שם הקוצים, היה לו שריטות, שם שמן כמו משחב ולוותה, כמו ענוגה, שם שמן ככה, כדי לרפות את כל הפצחים, טובל בשמן רגלו. עכשיו בוא איתי עכשיו, כמה הבאת חביות? כן הבאתי, וסכום של מאה ריבו. מילה לו אותם בשמן. אתה צריך עוד? וכן, אין לי כסף עכשיו. אני אתן לך בלוואה, אין בעיה. בוא נביא לך, אמרו, לא ישירו שם חמור וגמל וסוס, שלא הביאו עליו את כל החביות, ויאללה, הולכים כולם משלחת, מגוש חלב, הולכים לסוריה. הוא הולך איתם ביחד. זה הבעלים, הוא נתן לו את בלוואה, רק יחילך יברח לו, צריך את הכסף. אז הלך איתו ביחד, הגיע עכשיו לסוריה, כל האנשים באים לקבל אותם, כמה להקות להקות של חמורים וסוסים וגמלים, כולם מלאים חביות של שמן. התחילו לשבח את שר האוצר הזה, תראה כמה חשוב, תהיו כחלונים, תראו כמה זה חשוב שר האוצר הזה, הביא לכם ככה, הביא לכם את השמן. מה אתם משבחים אותי? תשבחו אותו. מי זה? היה אחד הולך ככה בגדים של אדם פשוט. זה, אמרנו את הפסוק, יש מתעשר ואין קול, מתרושש והון רב. אני כביכול שר האוצר, אני כביכול אני עשיר, יש מתעשר ואין קול, מה אני, אם לא היה הוא, מה אני היה לי? וזה מתרושש, נראה כמו איזה אדם ככה פלח פשוט, אני מתרושש ואון רב, יש לו הרבה. ואז פעלו לו את כל החוף שלו, שרו את הכל, שלחו אותו שחיים טובים ושלום. זה הגמרא במנחות, אני קצת הוספתי קצת כמובן, כן? זה הגמרא במנחות פאה, הגמרא מספרת את זה, גוש חלב נתברך הרבה הרבה חלקו של אשר, זה חלקו של אשר, חלקת הארץ, שם נתברך הרבה בשמן. טוב, נעשה להם נס, היו צריכים לחכות 8 ימים, או מהטעם של הגאונים והר"ן שאמרתי צריכים לנסוע לגוש חלב, שאמרתי עכשיו, או מהטעם של הרמב"ם שהיו טמאי מתים, ולכן חיכו 8 ימים. מה יעשו בינתיים? נעשה להם נס ודלק החמית הזו 8 ימים. בא מרן הבית יוסף ומקשה. הרי מצאו חבית אחת שאפשר להדליק ממנה ליום אחד, נכון? אז כמה נעשה נס? 7 ימים. אז למה חנוכה 8 ימים? לא ביטול תורה 8 ימים חופש? שיהיה 7 ימים. הרי חנוכה ראשי טובות, אתם יודעים מה שבוע חנוכה? חנוכה ראשי טובות, חופש נעשה כולנו ונלך הביתה. זה חנוכה. כן, אז למה צריך 8 ימים? שיהיה רק 7 ימים שיהיה. למה? יום הראשון מצאו, היה להם פח שמכיל יום אחד. אחר כך 7 ימים נעשה נס. אז למה 8 ימים? זה מקשה בית יוסף. ומתרץ 3 תירוצים. כמה פלפלו. יש ספר שמביא נר למאה. מביא 100 תירוצים על הקלישה הזו. 100 תירוצים. אבל כל תירוץ, אבותיי, הוא דומה לחברו קצת. כל מיני חטים צי, כל מיני דברים. הבסיס זה התירוצים של מרן הבית יוסף. תירוץ הראשון אומר, הם ראו שיש להם פח קטן שמדליק רק יום אחד, ומדליקו יום אחד. מה עם כל השבוע? שרו בלי? אמרו בדעתם, אנחנו נחלק את זה 8 ימים. לקחו, חילקו את כל השמן, שמינית, שמינית, שמינית. כל הלילה נדליק שמינית. הם צריכים לתת שמן, 0.5 לוג בכל בזיך. 3.5 לוגים, כל המנורה של בית המקדש, נכון? במקום לתת 0.5 לוג, חילקו את זה לשמינית. אז צריך להדליק מערב עד בוקר. אם מדליקים, המנורה בית המקדש תולק מערב עד הבוקר. אבל הם חילקו את זה, והיה צריך לדלוק רק שעה, שעתיים. כמה זה שמינית של שמן בדבר הזה? מעט, היה צריך לכבות. אבל לא נכבה. נעשה נס כבר ביום הראשון. הם שמו שמינית, היה צריך לדלק, שעה אחת היה צריך לדלק. נעשה נס, גם ביום הראשון דלק, מבוקר עד, מערב עד בוקר דלק. אז נמצא שהנס היה 8 ימים.
זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, הם לא חילקו את השמן. מה שהם עשו, לקחו את הפח כדי לשפוך את השמן לתוך הבזיחים. הם שופכים קצת, שמינית, התמלא הבזיח. קצת, הבזיח התמלא. כמה סך הכל הוציאו? סך הכל הוציאו שמינית מהשמן לכל הבזיחים. כי נעשה נס, התמלא בבזיח עצמו, התמלא השמן. נמצא שכבר ביום הראשון נעשה נס, הם שפכו קצת שמן, והתמלא כולו. תירוץ שלישי, הם שמו בבזיחים כפי הדין. שמו חצי לוג שמן, כל אחד ואחת חצי לוג שמן, שלושה לוגים וחצי. הכל בסדר. בדיוק אותה נרות, אמרו היום, אנחנו מדליקים. מחר לא יהיה שמן, רחם השם, מה נעשה? אנוס החמנה פטרה, מה נוכל לעשות? שמו את הכל, סדר גמור. בבוקר באו, הנה, בוקר והנה אליה. בבוקר באו, רואים את הבזיחים, כולם מלאים. אבל הדלקנו נרות, והיה אור מדליק. ואפילו אחי, השמן, שום דבר לא נגרע. נמצא שכבר ביום הראשון היה נס. זה השלושה תירוצים שמתרץ מרן הבית יוסף. התירוץ הראשון, לכאורה זה קשה, התירוץ הראשון. הפרי חדש, מקשה על מרן הבית יוסף. הגמרא מנחות בדף פטט. הגמרא אומרת, תן לה כמידתה. צריך לתת שמן בנרות כמידתה. אסור לך לחלק את זה, לתת פחות. כי הדלקה עושה מצווה. בשעת ההדלקה צריך שהבזיח הזה יהיה מלא שמן, כל בזיח שיהיה חצי לוג שמן. מה אתה מחלק את זה שמינית? מה אמר רבי יוסף? שכבר ביום הראשון חילקו את זה לשמינית, חילקו את זה. איך חילקו את זה לשמינית? תן לה כמידתה. יש בספר שדה הארץ, לפני היה אב בדין בירושלים, לפני בערך 250 שנה, היה גדול בתורה. הרי הסיפור עליו, שתמיד המרן היה רגיל לספר, הגאון החזון איש פסל את ספרי התורה שלנו, של הספרדים, בהתחלה, של הספרדים. למה? כי הוא ראה שעושים צדיק, היוד, כמו שהיא יוד ככה, היוד הפוכה. צריך שיהיה יוד רגילה, צדיק, היוד רגילה. מה זה יוד הפוכה? מה זה פסול, ספר התורה שלהם. הביאו לו רמב"ן, מסכת מגילה, בדף A, רמב"ן כותב, שלא פוסלים את האותיות של ספר תורה, אלא בשינוי צורת האות. בית יראה כמו כף, כף יראה כמו בית, גימל יראה כמו נון, נון כמו גימל, זה פוסל את האותיות. אבל אם זה עגול, שפיץ, יש האותיות של האשכנזים, קצת שפיצים רבה. אצל הספרדים, יותר יש רגל, השין, אני מתכוון. עוד כל מיני שינויים יש. אין בזה שום בעיה. מה הבעיה בזה? רק רואים שזה א', רואים שזה ב', רואים שזה גימל. אם רואים שזה אותיות, התיאות של הספרדים קשר לנו לאשכנזים, התיאות של האשכנזים קשר לנו הספרדים. תראו, מרן הבית יוסף, הוא העתיק את צורת האותיות. מאיפה לוקח את צורת האותיות? מספר ברוך שאמר. ברוך שאמר היה גאון אשכנזי, והוא עשה יפה את כל הצורת האותיות, הכל היה מסודר, בא מרן הבית יוסף, העתיק את הכל ממנו. למה? תיקח את זה צורת האותיות שלנו, הספרדים. מה אתה מעתיק את צורת האותיות של האשכנזים? בא להראות לך שגם זה קשה, זה לא נורא. מה אכפת לי אם כתוב שין שפיץ או יש רגל בשין? סוף סוף זה נראה שין, לכן זה קשה. טוב, אומר החזון איש, כל זה מדובר באותיות רגילות. אבל בצדיק, נכון שזה נראה צדיק, אבל זה למה זה יוד הפוכה? צריך שיהיה יוד ככה שיהיה, זה פסול. הביאו לו זוהר הקדוש, שכתוב בזוהר הקדוש, או צדיק יוד הפוכה. אמר להם, זה נעשה על ידי שבתאי צבי. הוא שינה כמה דברים, שינה גם את הדבר הזה. הביאו לו זוהר הקדוש שנתפס לפני שבתאי צבי. על מה שבתאי צבי? זה לפני כן נתפס. אמר להם, לא, זה לפני בריאת העולם. זה היה. היה אותיות הפוכות, זה חזון איש, כן? צריך לזהר בכבודו, כן? אבל הוא לא מהר להשתכנע. הביאו לו את שדה הארץ. אומר השדה הארץ מפורש, שמנהג של הספרדים שעושים צדיק עם יוד הפוכה. כשמרן נבחר לרב ראשי לישראל, עשו לו קבלת פנים בעיר צפת. הוא היה אורח של העיר, קבלת פנים. והרב, לא מעניין אותו, מה שכל הכבוד, כל הזה. אני מבקש, תקחו אותי לבית כנסת של רבי יצחק אבוהב, או לא זוכר איזה כנסת, בכנסת עתיק. אמרו לי שיש שם ספר תורה עתיק לפני 400 שנה. אני רוצה לראות איך קודם שם את הצדיק. זה מה שעניין את הרב. חיפשו את המפתח, עצמי נמצא המפתח, לא יודע, עצמי אולי שבבו, עצמי מישהו, הביאו לרב את המפתח, ואז הוא פתח וראה ספר תורה לפני 400 שנה, שם צדיק ביוד הפוכה. כמו שהמנהג שלנו הספרדים, יוד הפוכה.
בא, הביאו את זה לחזניש, ואני לא מכיר, מי זה שדה הארץ? זה רבי יוחא, זה היה בדין בירושלים לפני 280 שנה, כל הכבוד, אני לא מכיר, מה אני יכול לסמוך עליו? לא מכיר אותו. הביאו לו חתם סופר, שכותב מפורש, שהאותיות של הספרדים כשרות לאשכנזים, ושל אשכנזים כשרות לספרדים, ולמרות שהאות צד יקיוד הפוכה, כשר. ראה איזה חזניש, מיד חזר בו. ואמר, אני מכשיר ספר תורה של הספרדים, לבעיה תקופה שלא הסכימו לברך על ספר תורה ספרדי. בלדרמן, שם בבני ברק, לא היו מסכים שיברכו על ספר תורה כזה. אחרי שהחזניש חזר בו, הראו לו את החתם סופר, חזר בו. זה הגאון שדה הארץ, שלא הכירו אותו החזניש, לא ידע מי זה מי הוא. הוא היה גדול הדור. היה עבד דין בירושלים לפני 250 שנה. יש לנו הבנה מה זה 250 שנה. יש בספר דרך שיחה של הגאון רב חיים קניבסקי, בחלק ב'. הוא כותב, מספר דבר מעניין. בא מישהו לגאון החזניש ורצה הסכמה לספר. אתם יודעים, האשכנזים הם מקפידים מאוד בהסכמות שלהם. לא נותנים מהר הסכמות. למה? כי אצלהם פוסקים הלכות מסברה. לפני גיל 40, הסברה שלך לא מספיק חזקה. חכה עד שתגיע לגיל 40. לכן מקפידים. אצלנו הספרדים מוציאים ספרים בגיל 25, 30, נותנים הסכמות, אפילו בהלכה. למה? לא מסתכלים על הסברה, לא גרים בבני ברק, אלא רואים פוסקים, מסתכלים על הפוסקים, מסתובכים. ולכן נותנים הסכמות, בגיל צעיר. מרן עצמו קיבל הסכמה לספרים שלו, חזן עובדיה בגיל 32, כל הספרים ביום החלק א', קיבל הסכמות בכל גדולי הרבנים, קיבל אותם, מצעיר אותו, קיבל אותם. כי הספרדים מכירים בדבר הזה, כי מסתמכים על פוסקים, מביאים תשובות הגאונים, תשובות הריב, תשובות הרמב״ם, אחרונים, אחרוני, מסתמכים על פוסקים, ספק ספקה, עושים כל מיני כללי הפסיקה, לכן סוחים עליהם. זה אשכנזים, יותר הולך עם ספרות. אז מי אמר שהספרה שלך היא חזקה? אתה עדיין צעיר בלימוד שלך. צריך שתתבשל, תהיה בגיל 40, אז יתנו לך. באו לחזניש, מישהו רוצה חיבר ספר בהלכה. תשאיר את זה פה, תבוא עוד שבוע. ראה החזניש, הוא כותב, דברי המגן אברהם מגומגמים. כעס. שבא לקחת את ההסכמה, מה אתה כותב ככה למגן אברהם? דברי המגן אברהם מגומגמים, אין לנו מושג והבנה. מי יגדים לפני 200 שנה? אתה אומר על המגן אברהם, דבריו מגומגמים, תגיד, לא זכיתי להבין אותו. יש לי, צריך ביור דבריו. הדבריו מגומגמים, מה ככה אתה עושה? שלח אותו ולא נותן לו הסכמה. זה מספר רב חיים קניבסקי, מספר בשם החזון איש. נו, זה, יש לנו מושג, מה היו הרבנים לפני 250 שנה, 300 שנה, היו גדולי עולם. זה הגאון שדה הארץ, היה גדול הדור לפני 250 שנה. הוא נשאל בשאלה כזו, מי שיש לו שמן רק ללילה אחד. נמצא בספינה, נמצא באיזה מקום, בהודו, באיזה מקום שאין שם השמן. אולי אין אפשרות כזו, אבל אולי טעה במדבר, טעה ביער, והיה לו רק שמן ללילה אחת. בדק וראה, יש לו שמן חצי שעה, זהו. חובה של לילה אחת. מה יעשה? יחלק את השמן, והדליק כל יום שבע דקות, שמונה דקות, ידליק, חלק את זה שמונה ימים, כל יום מדליק קצת, ככה הוא כל יום מורה את החנוכיה, יכול לאכול סגוניות ולשיר. ככה ידליק יום הראשון, מחר כבר לא יהיה לו חנוכיה כבר, מה יעשה? אמר שדה הארץ, לא יחלק, כי ככה שום מצווה לא יקיים, לא בראשון ולא בשני. ישים את כל השמן שלו, שיעור של חצי שעה ביום הראשון, ולמחר ירחם השם. הנוסח המנה פטרי, אם ישיג שמן, הנה מה טוב. לא ישיג, לא ישיג. אז לפי זה שואל הפרי חדש, זה פסק מסתבר של השדה הארץ. זה הפרי חדש, ככה נוקט פשטות. והוא שואל על הבית יוסף, איך אתה מסביר שהנס שהיה בית המקדש, שחיכו את השמן שמונה חלקים, וכל יום היה שמינית במנורה. איך חלקו את זה? הרי לא יוצאים מדו חווה, צריך שיהיה בזיך חצי לוק שמן. תן לה כמידתה, גמרא, כמו שמעתי מנחות בדף פי. ככה הוא שואל על הבית יוסף. יש שפירשו בבית יוסף שלא הכוונה שחלקו את זה שמונה חלקים. לא, תן לה כמידתה. הם בדעתם היה באמת לא לחלק, אבל פתאום הם מוזגים ועדיין לא מתרוקן. טבעי של דבר, אדם שופך, אז פה זה מתרוקן. הם מוזגים, פה עדיין נשאר מלא. נצא שביום הראשון כבר היה מזגו שמינית. כל צד, כל בזיך מזגו קצת, במקום שיתרוקן פה שמינית, שום דבר, נשאר מלא, כאילו כלום לא הריקו. נמצא שביום השמיני זה חולק לשמינית, הם לא חיכו לשמינית.
קצת דומה לתירוץ השני, לפי הפירוש הזה, קצת דומה לפירוש השני. אבל זה אופן אחר, כן? זה ציור אחר, שהבזיך לא התמלא, אלא הקנקן כולו התמלא. או יש אומרים, נניח שחלקו את זה, זה תירוץ קצת, יש בזה, אומרים, לומדש. נניח שחלקו את זה לשמונה חלקים. ושמו בכל בזיך, בעלל הראשונה שמו קצת, שמו. חלקו את זה. צריך לדלוק שעה. נעשה נס ודלק כל הלילה. כמה שדלק, אפילו שההדלקה עושה מצווה, ובשעת ההדלקה זה לא היה ראוי לדלוק כל הלילה, היו מבחים את המדש. ודאי. היו מבחים את המדש. וההדלקה עושה מצווה. אבל סופו של דבר, תוצאה, זה דלק כל הלילה. לכן נצאו את החובה. הם חלקו את זה. בשדה הארץ כותב שאסור לחלק. הם חלקו את זה כי סמכו על הנס, ידעו שבית המקדש זה מקום שיש שם הרבה ניסים לעם ישראל, ואמרו, מסתמה יהיה נס, ואז תגיד בהדלקה עושה מצווה, בשעה שהדליקו היה רק שמינית. לא, זה נעשה נס, דלק כל הלילה, מציאות שדלק. יש דבר דומה לזה, כתוב, קפתא אין זקוק לה, הדלקה עושה מצווה. מה פירוש? אדם שהדליק נר חנוכה, היה לו נרות שיכול להדליק לפחות חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. נסביר בשורים הבאים, מתי הזמן ההדלקה? בערך בסביבות חמש וחמישה בערך, זה זמן ההדלקה. נראה מה השקיעה שבעוד שבועיים, בצאת שבת עוד שבועיים יהיה אז חנוכה, נראה מתי השקיעה, תמיד תעשו 20 דקות, 18 דקות, 20 דקות אחרי השקיעה, זה זמן ההדלקה. אדם מדליק בשעה חמש וחמישה, צריך שמש שידלוק לפחות חצי שעה. נרות הצבעוניים, מדליק אותם בשעה כזו, תבדקו, תראו, זה דולק חצי שעה בדרך כלל. ידלוק מ-5 ו-5, 5-35, זה ידלק. יום שישי זה לא טוב, כי צריך לדלוק אחרי צאת הכוכבים, מדליקים הרי מוקדם, חילול שבת, מדליקים מוקדם, שישי לא יעשה את זה. אבל שער הימים יכול להדליק בנרות כאלו, זה מחזיק חצי שעה, מחזיק. מה היה הדין? אדם ידליק נרות חנוכה, הכל בסדר, פתאום נפתח החלון, היה רוח פרצים, הפיל את החנוכיה, וכל השמן נתפזר, ונכבה כל החנוכיה. או יש ילד קטן, הוא עבר משם, נתפס הסוודר שלו, חוץ סמל, נתפס בחנוכיה, יאללה, הפיל את החנוכיה, והכל נכבה. זה נקרא קפתא. מנורת החנוכיה נכבתה, לפני חצי שעה, אחרי שתי דקות נכבה. דקה, שתי דקות נכבה. קפתא אין זקוק לה, הוא לא חייב לחזור להדליק אותה. אם הוא רוצה בשביל הילדים להשאיר מעוצר ושועתי, שעשה בלי ברכה. אבל לפי ההלכה הוא לא חייב להדליק אותה. למה? בשעת ההדלקה זה היה ראוי להדלקה של חצי שעה. היה שם השמש של חצי שעה. צריך גם לשים לב, להדליק את נרות חנוכה במקום שיכול להחזיק מעמד חצי שעה. אדם מדליק בחלון. בזמן רבותינו היו גרים בירושלים. בירושלים יש רוח בירושלים, נכון? איך הם מדליקים לחנוכה בחוץ? שעת הסכנה מדליקה השולחנו בדיו. היום מדליקים השולחן בתוך הבית. נסביר את זה בשורים הבאים. בזמן הגמרא, הם מדליקים לחנוכה, מצטה שדליק, פתח פתאום מבחוץ. איך מדליקים בחוץ? מה, לא היה להם רוח? צריך לומר, היו מעמדים שומר, שבוא איזה מישהו שמן ככה מול הנרות, שישמור על הנרות שלא יכבו. אבל זה דוחק. כל אחד יכול למצוא איזה מישהו שומר, שאמר, עמוד שמה. אז כן נראה רבותיי, שגם בזמן הגמרא היו מעמידים את זה בתוך איזה מחיצה של זכוכית, שזה נלון רחוק, מעמידים את זה, גם מה זה היה להם זכוכיות? מה? מדי שעליהם. היו שוברים בחתונה כזו זכוכית, זכר לחורבן. היה להם זכוכית, ודאי. והיו עושים את הזכוכית מול החנוכיה, וגם הצדדים, כדי שלא יכבה. ככה צריך להגיד. ככה היו עושים בזמן רבותינו. איך היו עושים בזמן הגמרא? ודאי. כי מדליקים בחוץ. מי שידליק בחוץ נר חנוכה ולא שם זכוכית, והוא יודע שעוד שתי דקות, חמש דקות, יש רוח וזה יכבה. בירושלים, לא יודע איך אצלכם בקנדה. ועכשיו כל שכן אני חושב. מדליקים בבית, לא מדליקים בחוץ, כי שם יש ילג, אתם יודעים, שם קר מאוד. ודאי שיש שם בחוץ להדליק. אבל מי שידליק נר חנוכה למשל בחוץ, והוא יודע שזה לא יחזיק מעמד. זה חמש דקות ידלק, שתי דקות ידלק. ואחר כך זה יכבה מאליו. לא יצא ידו חובה, רבותיי. למה? כי בשעת ההדלקה צריך להדליק במקום שיכול לדלוק חצי שעה. אם יש שם רוח, לא יצא ידו חובה. שמה ידין, באופן שהדליק ברוח, ונעשה לו איזה מין נס או מעין נס, ודלק חצי שעה. היה פתילה דקה,
היה שמן, שמן, שמן טוב, זך, וזה דלק חצי שעה. והרוח, יש שם הרוח. זה קופץ, האש קופצת. אבל היא לא נכבטה. אולי נעשה לו נס. רבי חנינה בן דוסה, אני יודע מה, נעשה לו נס, ודלק לו חצי שעה. יצא ידו חובה או לא יצא ידו חובה? פשטות, כמו שהדיק את זה למקום שעל פי רוב, בדרך כלל, זה לא מחזיק מעמד חצי שעה, לא יצא ידו חובה. תראו שלטי הגיבורים, בשבת, תחילת פרק שמיני, בשורות הרחבות, שורה שנייה שלישית, שלטי גיבורים, יש צער ואחר כך רחב. שורות רחבות, יש שם חידוש. אומר, מי שהדליק ברוח וקפת, לא יצא ידו חובה. מדייקים, משמע, אם זה נכבה, אבל אם זה נעשה לו נס, או כל מיני איזה אופנים, לא דווקא נס, איזה אופנים שזה באמת לא נכבה, הנה חינם יצא ידו חובה. למרות שהוא הדליק במקום לא טוב, הדליק במקום שיש שם רוח, ועל פי רוב זה יכבה, הוא לא עשה כהוגן, אבל במציאות זה דלק חצי שעה, אומר שתי הגיבורים, במציאות דלק, לכן יצא ידו חובה. זה חידוש גדול. לפי זה גם בית המקדש, הם חילקו את זה, שמו קצת שמן. הדליק, יכול לדלוק חצי שעה, שעה, יכול לדלוק בית המקדש. עכשיו צריך לדלוק מערב עד בוקר. אבל נעשה נס, דלק כל הלילה, יצאו ידי החובה. ולכן אכלו לחלק. לפי זה, כותב בספר מקראי קודש, של הגאון הרב צבי פסח פרנק. היה רבה של ירושלים, מרד דאתרא. אתם יודעים, לא תמיד רב עיר, הוא נקרא מרד דאתרא. בדבר הדורנו אני מדבר. יש הבני ערים, בארץ, אני לא מתכוון לשום דבר, יש הבני ערים שלא נבחרים תמיד על ידי גדולי ישראל. גדולי ישראל מתנגדים להם, יכול להיות. אבל הם נבחרים בגלל פוליטיקה, כל הדברים כאלו. אז מה יקרה, מה זה מרד דאתרא? זה שייך בזה מרד דאתרא? לא שייך כאן מרד דאתרא. אם הוא נבחר על ידי גדולי ישראל, הרב שטיינמן, מרן, רב חיים קניבסקי, גדולי ישראל הם בחרו בו, בסדר גמור, יש לו דין שנבחר כדת וכדין. אפילו שהשפיעו על חינונים, השפיעו אחרים, אבל זה בא מכוחם של גדולי ישראל. לא כל רב עיר הוא נקרא מרד דאתרא. אבל הוא, הרב פרנק, הוא היה מרד דאתרא. כל גדולי ישראל זכו עליו, הוא היה ענק בתורה. פעם הרב אמר לי את ההבדלים שיש בין הרב פרנק לבין הגאון החזון איש. לא משנה מה שאמר לי. הוא אמר לי את ההבדלים, תראה, שניהם גדולים, זה כך וזה כך וזה כך. זאת אומרת, הרב החשיב אותם, את הרב פרנק ואת הגאון החזון איש. הרב פרנק נשאל שאלה כזו. אז המציאו חנוכיה עם שתי דלתות. פותחים את שתי הדלתות, כמו פתיחת ההיכל, פותחים את זה, ואז מדליקים את החנוכיה. באו לרב פרנק, אמרו לו, כבוד הרב, בשעה שפותחים את הדלתות, אם ידליקו את הנרות וישאירו את זה פתוח, זה יכבה, זה נמצא בחוץ, רוח יש, זה יכבה. מה גורם לחנוכיה להישאר דולקת? סוגרים את הדלתות, סגירת שער עינה מזה וסוגרים את זה. נמצא שבשעת ההדלקה זה לא רואה לחצי שעה. צריך שיהיה חצי שעה, צריך שזה יהיה ראוי. הדלקה עושה מצווה, צריך שיהיה ראוי לחצי שעה, וזה לא ראוי. באמת, לפני 50 וכמה שנים, היינו גרים, מרן היה גר בחובל קנה. היה יהודי יקר אחד, אוהב חכמים, מוקיר ורחים רבנן. אביו של הרב יוסף בר שלום, עליו השלום, שהיה רב של בת ים, מדל החיים החם עזרה, אביהם, הוא עשה למרן מתנה חנוכיה מפח יפה, ועשה דלתות, והביא את זה לרב מתנה. ואני זוכר, שהרב לא השתמש בזה. לא הדליק בזה בחוץ, את החנוכיה הזו. יש לך זכוכית, תצא בחוץ, תדליק בפתח של המדרגות, בפתח של הבניין, תדליק. יש לך את האפשרות. יש לך זכוכית, תדליק. לא, הרב לא השתמש בזה. המשיך להדליק בתוך הבית על הארון, שכל מי שעובר בקומה ראשונה היה רואה את הנרות. חנוכיה רגילה, לא השתמש בזה. שם את זה בבוידים, שם את זה. לא יודע מי לקח את זה בסוף, אבל הרב לא השתמש בזה. למה? אולי אני חושב, בגלל הדבר הזה, לפני בערך 25 שנה, 23 שנה, בא אליי לישיבה שלנו איזה יהודי שעשה איזה חנוכיה ורצה ממני הכשר. מה זה הכשר? הכשר על חנוכיה? יש הכשר על בשר, על ירקות, מה ההכשר הזה? אני אמרתי, עשיתי פטנט, אין דלתות מבפנים.
הכל סגור, יש זכוכית בצד, מרימים אותה, יש נר ארוך, והוא מדליק את הנרות בצורה כזו. ואז אפילו אם הזכוכית בחוץ תישאר ככה פתוחה, זה לא יכבה, כי זה עומד מול הרוח, והכל סגור בזכוכיות, רק אותו מקום פתוח כדי להדליק. אחר כך הוא סוגר את זה לרב חד המילטה. תן לי על זה הכשר. הייתי שהוא צודק לך הורה, זה הרבה יותר עדיף. כתבתי לו, הכשר בצורה טוב ונכון, עידור מצווה, הרי כל חנוכה זה עידור מצווה, כן? יש בזה הרבה עידור מצווה, לא כל חנוכה. יש הרבה בחנוכה עידור מצווה. אז עידור מצווה, אדם ייקח את החנוכיה הזו. הוא עשה את זה בשביל להתפרסם, להתפרנס. הביא לי מתנה אחת, מותר, עוד לא הייתי רב ראשי, מותר לקחת מתנה, כן? והביא לי אחת חנוכיה והשתמשתי בזה. למה? כי כאן כל הדעות זה בסדר. אתה מדליק, זה יכול להחזיק מעמד משך חצי שעה לפחות, אפילו יותר יכול להחזיק מעמד. שאלו את הרב פרנק, מה נעשה עם כל החנוכיות שנפתחים שתי דלתות באמצע? לכאורה זה לא טוב. אמר להם את שתי גיבורים שאמרתי עכשיו. מה אומר שתי גיבורים? אם הדלקתי ברוח וקפת, זה לא יצא ידי חובה. משמע, אם הדלקתי ברוח וזה לא קבע, הנה חינם יצא ידי חובה. במציאות זה לא קבע. למה זה לא קבע? סגרת הדלת. לא משנה למה. במציאות שזה לא קבע, לא קבע, לכן יצא ידי חובה. אבל גם זה לא הסתפק בזה. הביא עוד סברה, אומר בידו. הוא היה בידו לעמוד שמה, לשמור שהרוח לא יכבה. הוא צריך ללכת, זה בעיה שלו שצריך ללכת. מה, יעמוד שמה כל מה, ביטול תורה? אז לכן הוא סגר את הדלת. היה בידו למנוע את זה. כמו שבידו, לכן זה לא מעכב. הוא הביא ראיה לדבר, למהלך שלו, הביא ראיה מגמרא, למדת ראיה כבר הזמן הגיע, ובזה אני מסיים. גמרא בתענית, בדף כ"ה עמוד א', שם כתוב על ביתו של רבי חנינא בן תוסה, הדליקה נרות בערב שבת, הוא בא אליה, ראה אותה בשמשה, בין השמשות, ראה אותה עצובה. מה יש לך, ביתי, למה את עצובה? אמרה לו, התחלף לי שמן בחומץ. הדלקתי עכשיו נרות של שבת, עוד כמה שניות זה יקפוץ ויחבא. מה עשיתי? בירחתי ברכה לבטלה. אני לא קיימתי מצוות הדלקת נרות שבת. היה אתה עצובה, הציבת. אמר לה, מי שאמר לשמן שידלק, אמר לו חומץ שידליק. ונעשה נס. והחזיק מעמד. ואמרו, תנה, דלק מערב שבת שהדליקה עד מוצא שבת. וברכו עלה ברכת בורא מורי האש, על הנר הזה. זה להראות את הנס הגדול הזה. היא שמה שמן רגיל, כמו כל ליל שבת. נעשה נס, דלה כל היום. אז זאת אומרת, היא נרגעה, התחלה הייתה עצובה, הדליקה בחומץ, זה יכבה עוד מעט, עכשיו הנה נעשה נס. אז היא נרגעה. למה נרגעה? בשעת ההדלקה זה היה חומץ, נכון? וההדלקה עושה מצווה. הגמרא בשבת אומרת, אנחנו מברכים להדליק נר של שבת, להדליק נר של חנוכה. ממטבע הברכה למדנו שהמצווה היא בהדלקה, להדליק. לא שזה דלוק, אלא להדליק. ההדלקה עושה מצווה, גם בשבת ככה. להדליק נר של שבת. שעת ההדלקה צריך שזה יהיה ראוי. מה היא הדליקה באותו שעה? היא הדליקה בחומץ. אחר כך נעשה נס, אחר כך נעשה חומץ לפח השמן. או שהחומץ לא לפח השמן. נהיה נס שהיה כוח בחומץ לדלוק משך יום שלם. בסדר, אבל זה בתור שעה שהדליקה, לא היה הנס עדיין, לא היה ברכה של האבא שלה, רבי חנינא בן תוסה, או לא היה ברכה. בשעת ההדלקה, היא הדליקה חומץ, היה כמה דקות דולק ונכבה. אז למה היא נרגעה? תמשיך להיות עצובה. בשעה שהדלקה, היא ברכה לבטלה. אז מה הרווחת בזה? רואים, אם הדלקתי בצורה לא נכונה, ואיזשהו אופן כן דלק, מקיים את המצווה. אז גם פה. הדלקתי בשעה שהדלת פתוחה, והיא לא יכולה להחזיק עמד חצי שעה. הדלת סגרתי אותה ודלק חצי שעה באיזשהו אופן, הנה חינם יוצא ידי חובה. זו ראיה יפה מגמרא תענית קפה. יש פלפל בראיה הזו, רבותיי. יש פה תלמידי חכמים, תלכו בדרך, תפלפלו בזה, אבל המסקנה, אפשר להדליק נרות חנוכה גם בחנוכיה כזו שיפתח מהדלת. מי שישיג, חתחילה, כן, מי שישיג את החנוכיה מההכשר שלנו שבצד, אז שיקח את החנוכיה הזו, יותר עדיף, ידעו. מי שלא ישיג, יכול לקחת גם את החנוכיה הזו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן הקשיא אומר. גדל והתקדש, שמה רבה בעלמה דברת קירותי וימליך מלכותי ויצמח פה קנה ויקרה משלחי חי יכון ויום יכון וחי ידכון בית ישראל ועגלה וזמן קריב עם הוא אמן יהיה שמה רבה מברך לעלה מולן ועלמה יאה יתברך וישתבח ויתפאר ותרומה ויתנשא ויתעדה ויתעלה ויתעלן שמה דקודשה וריחו
נאי להאמין כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה. דמי רם ועל מהווים הוא אמין. על ישראל ועל הבנן ועל תלמידו ועל כל תלמידי תלמידי עוד עסקים ורואיתה קדישתה. די באתר הדין ודי בכל אתר ואתר. יהיה אילנה ולכון ולאון חינה וחסדה ורחמים אין קודם הרי שמאיה והרעב אם הוא אמין. יהיה שלמה רבה מן שמאיה חיים וסבה משוחה ונחמה ושזבה. ורפואה וגולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואם הוא אמין. עשה שלום ממרומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואם הוא אמין. אלון בית מרן לפרשת ויצא מוקדש לרפואה שלמה גאולה בת אסתר. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון דוד ושלמה הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שתלים כאן, אלו שנמצאים בכל תחנות הלוויין, שמרו את השיעור דרך רדיו מורשת, דרך רדיו קול חי, דרך קול מרן, קול בית יצחק, מקדי עלמא, יברך את חון ויזכר את חון וישמע בכל צלות חון, שיהיה לכולנו בריאות איתנה ונורא מעליה, איכות ימים ושנים, זכה לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. כשהוא רואה שתגבי עליו שינה ותרבה בשמן רגלו, שם את רגליו בשלחת תוך הספר של מים, ברחת לו השינה. כך היה, לא היה ישן בלילה. לא שנה, היה ישן במטה 40 שנה, כך אומרת אשתו. 40 שנה היה ישן במטה. אומר לי יוסף טייסטך, יכול לעשות ככה, כל שכן יעקב אבינו יכול לעשות. לא ישן. וישכב במקום ההוא, שם ישן. וככה לא ישן, לא ישן. ואחר כך אנחנו רואים, עם הצרות שיש לו, עם עשיו, עם לבן, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי. הנה היה זה סובל סורי. והנה הוא הגיע אצל לבן. ובאותינו אומרים, שהוא יצא עבד של אברהם אבינו, לקח איתו 10 גמלים, בניים קלטו, בשביל לצאת למורסת, למקודשת. אז מה היה, כבר משחו אותו ככה ריק? מדי שנתנו לו את הדבר. אבל אליפז נדב אחריו, אליפז בנו של עשיו. עשיו גזר על בנו, לך תהרוג אותו. הוא הלך שם, תפס אותו, כך צבוי שבא, זה כבוד אבאים, מה כבוד אבאים? לרצוח זה כבוד אבאים? זה כשמוע לאבא שלו, אבל הוא אמר, כך עבר, אבא שלי אמר, אני צריך לקיים. מה עשה יעקב אבינו? מסר לו כל מה שיש לו, כל כסף וזהב שיש לו, הכל נתן לו. אמר, תראה, אני חושב כמת. יעני, תגמר, כמו שקיימת המצוות של אביך. כך, תנו כל הכסף שלו, כל הזהב. כשבא אצל לבן, וחבק לו ונשק לו, למה מחבק אותו? בשביל מה? אמר, כנראה, רע, עבד אברהם הביא 10 גמלים מלאים כל טוב. כל שכן זה, בן הגברה, כל שכן. אז לכן, וחבק לו, אמר, כנראה שזה בפנים, איך נשתמע איזה זהב כזה. מגבק אותו, אין כלום, פרדי בוש, אין. אחר כך בואי נשק לו, אולי איזה מרגלית בתוך הפה של זו, זאת אומרת, נשק לו, נשק, אין כלום. כן? וזה עוד בסוף, אין לו כלום. בסוף עומד לו, מספר ללבן את כל הדברים האלה. מה לספר לו? לא כתוב. את כל הדברים האלה. מה? ראשי תיבות, את כל הדברים האלה, ראשי תיבות. אל תטמע. כי לא הבאתי דבר, ברכוש רב, יצאתי משם. הלך אליפז, לקח הכל. ראשי תיבות, את כל הדברים האלה. את, אל תטמע. כל כאילו הדברים, כאילו הבאתי דבר,
ברכוש רב יצאתי משם. הרשע הנפרץ לקח הכל. ואז אמר לו, כן, אין לו, זה אני, אין לו מה לעשות. ואמר לו, אחי, אחי, אתה, אבל אתה לי חינם, אגיד לי מה מזכותיך. הוא מספר לה לרחל, כי אחי אביה הוא. הגמרא שואלת, שהוא אחי אביה? ורחל אביה, בן אחות אביה. אחות של לבן, רבקה, הוא בנה. אז מה אומר? שהוא בן אחיו. אחי אביה הוא אחיו, אלא שאבא פה שם אותם בדברים. אמר לה לרחל, את מוכנה להתחתן איתי? נשא אליי? אמרה לו, אני מוכנה, אבל יש לי אבא רמאי מתחבל, ורמה אותך. היא אומר כל זמן, רחל, רחל, בסוף אתן לך את לאה. אז הוא נתן לה סימנים בשביל שלא ירמו אותו. אבל לא היה כלום, סימנים לסימנים. בשעה שבאותו ערב יש עשה משתה, זה מתחבל, זה הלבן, עשה קשר עם תחנת הכוח של החשמל, שסגרו את החשמל. אותו ערב היה ערסה, חושך, אין כלום, לא רואים, לא רואה איזה תחיל לאן, הוא לא רואה כלום, כן? והוא דבר לה, תראי שאני, זאת אומרת שהוא רמאי, אני יכול להיות רמאי כמוהו. אחי אביה הוא, אני אחי ברמאות. אם הוא יעשה איזה דבר, גם אני אעשה. אמרו לו, מותר לרמות? אמר, כן, מהקש תתפטר, כך כתוב. אם הוא יהיה טוב, גם אני אהיה טוב. אם הוא רע כזה רמאי, גם אני אהיה רמאי. אז הלכה ואמרה לו לאביה, ואתה רוצה שתגיד לאביה, אמרה לו הכל. מסיגע לך, זה מתחוון. תראה אותו כך תמים, לא תאמין. אתה תרמי אותו ורמי אותך כיף וכפיים, תזהר ממנו. ספרה זה לאביה. אז הוא שמע שאומר שהוא אחי אביה, הוא אחי ברמאות. לכן, אומר לו, אחי אחי אתה. אתה אמרת שאתה יכול לרמות אותי. כן, לא כדאי לי שאני אתעסק אותך. אחי אחי אתה, אבל אתה חינם, אתה לא חשוד, תעבוד בחינם. תרמי אותי אחר כך. אז לכן, אגיד לי מה מזכותיך מראש, תגיד לי, ונגמור את הדבר. אגיד לי מה מזכותיך. אחר כך, ואני אליה, בבוקר רמאית ואת רמאי. אני בלילה קורא אותך רחל, זאת אומרת לי, אני. מה, את רחל? למה שקרת עליי? אמרה לו, אין רב שאין לו תלמידים. גם אתה אמרת, אני בך וחורך עשיו. אתה עשיו? אתה לא עשיו. אמרת, אז כמו שאתה עשית, גם אני עשיתי. אז הוא תרגז עליה. כך אמר עליו שהוא רמאי, כן, אמר לה, סינואה עליה, הייתה סינואה. כעס עליה. בשאלה את עצמה אליו, שהוא אמר, אני אעשה בחוריך, כעס את זה. אבל הקדוש ברוך הוא פקד אותה בבנים, שיותר מדי יתחבר לה, לא יתעק ממנה. אחר כך בסוף, זה היה לבן הרמאי הזה, מתחבל. כל פעם כותב נקודים, עושה עקודים. זה משנה את האותיות, מרמה. כתוב שרבי משה אלשיך יהיה דרשן גדול. היה דורש רבים. היה מדבר על הרמאות של לבן, מה היה עושה. היה שם יושב רבנו הארי, בא לשמוע את הדרשה שלו. והוא מסתכל כל הזמן על הדלת וצוחק. למה? למה צוחק? למה צוחק? והוא שואל אותו, מה כמודו צוחק? למה כמודו צוחק? הוא אומר,
בשביים, מתחיל חוט לבן, שירד וישמע את חפתו, איך הוא היה רמי, יושב מרמה. והייתי מסתכל עליו. כל פעם שהרב היה אומר, ככה היא עשה את הרמאות, היה מנענה בראשו. נכון, ככה. נכון, ככה. לכן הייתי צועק. שהוא מודה שהיה רמי מתחבד. כן? אחר כך אומר לו, למה אני חייבת לברוח? ותגנוב אותי. ושדעך, בשמחה ושירים, בתוך החנור. למה אני עזבת אותי שאני פרד מהעשה להם קצת פרד, שמחה, שירים, טוב וחינור, אתה נמה עזבת אותי. לא נטושתני לשקר לבני ונטרי. הוא מתרעים עליו. אם זה נכון, למה כששלחו את רבקה, לא עשה, לא שמע על מה שכתוב, שעשה שמחה ושירים וטוב וחינור. רבקה הייתה מאורסת כבר, ושולחים אותה ליצחק. אז למה לא עשה אז שמחה ושירים וטוב וחינור? רמאי, רמאי כשכון כן הוא. לא עשה, לא עשה שירים ולא שום דבר. הוא לא עשה את פטר מהם. זה החסיד הזה, יעקב, שילך מעלי. לא יכול לספור אותו. מרשעותו של לבן, היה עובד עבודה זרה. לכן, שלח אותו. אחר כך, וישכם לבן בבוקר, ונשיך לבניו ולבנותיו, וברך אתכם. למה שישכם בבוקר? רגילים, כשיש שני חדים, מבקשים מסבא, שיתן להם איזה דבר, שיתן איזה דבר מתיקה, או איזה דבר, והוא תמה זה, הוא ייתן לו מתיקה, לכן כולם ישנים. נשק אותם והלך, ששלא ייתנו, יצטרך לתת להם. נשק, רמאי, כשהוא כן פה. הוא היה, כשאמר לו ליעקב, יעקב, הוא אומר לו ליעקב, עבודך, יעקב אבינו, הוא התנאי אותו תנאי, עבודך 7 שנים בחי ביתך קטנה. סימן על סימן, ברחל, אולי תביא אחת מהשוק תקע אותה רחל? לא, ביתך. אולי תקרא את לאט 10 שינוי השם, 10 שינוי רחל? לא, הקטנה, נצאת קטנה. לא גדולה, כסימן בתוך סימן, ולא עיקנו. וכאן מה? הוא אומר במדרש, כל הלילה היה צועק רחל, ואומרת לו, כן, כן. מה זה כן? היא רחל? היא לאה? אלא, מה זה גדלו רבותינו? כל הלילה היה צועק רחל, כל הלילה היה לו, בחילה אנחנו שאול, וכל הלילה היה צועק רחל. הכוונה ככה. כשאדם, הוא למשל, מתחזה, הוא אומר שאני כך וכך, נשמי כך וכך, הוא אומר לו, לא נכון, שאול לא כך. אל תחכה שילך לשאול. כשקרא לו בשמו, אם הוא ענה תקף ומיד, סימן שהוא באמת. אבל אם לא ענה, סימן שזה מזייף, הוא אומר שהוא כך. כן, הוא... אמר, אני אחכה מעט יתישן, והוא יודע שלבן רמאי מתחבד, ושקרה עליו. לכן אמר, אולי זאת לאה, מי אמר שזה רחל? אולי זאת לאה. כן, היה חושב. השקע מעט בשינה, והיא נצעוק, רחל! ואמר לו, אני! אז כל הלילה קורא לה, והיא אומרת לו, אני. למה כל הלילה? צלמה רוצה לבדוק אם באמת היא רחל או לאה. לכן, השיחה כשקם, היא עונה כל כך. אפילו שהיא שקועה בשינה, אומרת לו כן, צלמה שבאמת רחל. לכן בבוקר כעס עליה. כל הלילה אני קורא לך רחל, ואת אומרת לי, אני. למה שקעת עליי? למה רמית? אז היא אמרה לו, גם אתה רמית את הבא שלך. אמרת לו, אני עשה בחוריך. אני אעשה את מה שאתה עשית. זה היה סינואליה, אחרי הסינואליה. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו.
אחר כך רחם על רחל, זה מפתח של חיה בידו של הקדוש ברוך הוא. לא משל אותו, לא ביד מלאך ולא שרה ושום דבר. חיה זה יולדת, ויפתח את רחמה, המפתח בידו. הוא רוצה לפקוד את זה בבנים ובנות, פוקד אותם. הכל בידו של הקדוש ברוך הוא. לא בידו של משל ואדם. יש לנו אישה אחת קרובה לנו. הייתה כמה שנים, הייתה עקרה מסכנה, לא הביאה בנים. הלכה אצל פרופסור סונדק, היה מפורסם בעניין שיכול כל מיני מצעים שתוכל לדעת. כן, היא הלכה אצלו, שלמה לא תבינו זקנים. בסוף, תוצאות, אומר לה, תראי, אם נצלח לי פה שערות, את תוכלי ללדת. אין שיש סיכוי שתדעי. אם אתה משם בוכה, בחייה. אין סיכוי שתדעת. והנה, השתבח שמה הקדוש ברוך הוא, פקד אותה. אחרי איזה כמה חודשים, הרתה והביאה בנים. אחר כך, כל שנה הבן, כל שנה הבן. עשרה בנים הביאה אחר כך. וזה אמר לה שלא סמכו שם, לא סמכו תערות. ואמר לו חשם, זה בעצם של הקדוש ברוך הוא. לכן, כשיש חדוש שלום, איזה דברים כאלה, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. ברוך הוא מתאבד תפילתם של צדיקים. ויעתר יצחק להשם, נוכח אשתו כעקרה היא. ובשביל אומרים, יצחק עצמו גם כן היה עקר. לא רק אשתו. ולמה ככה? למה מותר עקורים? בשביל מה? חודש אנחנו מתאבד תפילתם של צדיקים. אם אין להם, הוא לא, מביא בן, תהיה כבר על בן. כלומר, למה צריך להתפלל? יש. אבל הקודש ברוך הוא ישתבח שמו, הוא אוהב תפילתם של צדיקים. שמח לשמוע אותם. לכן, ויעתר יצחק, כעקראי. והוא גם כן היה עקר, אבל מחכה הקדוש ברוך הוא שיתפללו. לא חשתו, היא מתפללת והוא מתפלל, כעקראי. ואתה ירב קרשתו. זה לפעמים הרבה שקדוש ברוך הוא מחכה שיתפללו לו. יש הרבה כאלה מסכנים, לא נפקדו בנים, בנות, לא נפקדו. אבל נפללים לקדוש ברוך הוא. ישמע אל ויענם, ישמע תפילתם, כמו שהם שולחים שחר לפני הקדוש ברוך הוא, נהנה לשמוע אותם. כן, צריך להתפלל, לא לומר, אני נכנס אל החכם, שיברך אותי. לא מספיק. צריך שהוא יתפלל לקדוש ברוך הוא. תפילת החולה מתקבל יותר מכל אישה אחר. כמו שכתוב שם, כי שמע אלוהים את כל הנער באשר הוא שם. אומר רש"י, כל הנער, הנה אתה בוכה ואתה מתפללת. תפילת החולה מתקבלת יותר מתפילת של הערים. הוא מרגיש את הצער, הוא מרגיש על רוב על בשרו. לכן שמענו את כל הנער, לא את כל אשר הגר. ושהיא התפללה גם כן. תפילת החולה מתקבלת יותר. הוא מרגיש את הצער, הוא מרגיש את העזבון. לכן, הוא שומע תפילתו. זה גם שם ככה, אותו דבר. והיה רשם כסינואה לה, הייתה בוכה, סינואה, מה סינואה? היו אומרים, שני בנים יש לרבקה. שני בנים, עשיו ויעקב. ושתי בנות יש ללבן. רחל ולאה. הגידו לה לגדול. קטן, על הקטן. מי הגידו לה? לאה. לגדול, לעשר. והקטנה, ליעקב. ואתה בוכה. שואלת, מה המעשה של הגדול הזה? הגמר הגדול הזה? כן, הוא ככה. מיישם את הבריאות, גנב, גזלן. ואתה בוכה. איך יתפול בחלקו של הנבל הזה, והייתה בוכה.
ורבי בוכיר שבכתה, נשרו לסעיניה. לכן, בשביל זה, מראה שכסינו עליה, לא הייתה יפייה כמו רחל. רחל לא הייתה המלכות, אבל היא הייתה בוכה. בכוח הזה, נשרו שערות ראשה. זה כל זה מדבר בשוחה של לאה, שהייתה מאוד מסתערת שלא תפול בגרלו של עשיו. מקדש ברוך הוא, מחים עליה, פקד אותה בשישה בנים, לקחה חצי מהשבטים. כמה שבטים היו? 12. מתקבלה שישה בנים, ילדתו שישה בנים. הפעם מדברין אישי, כי ילדתי לו שישה בנים. זה מראה, זה קדוש ברוך הוא רוצה, רצון לאבי עשה. היא מפללת, בכה, צימה עליה. כן? פקד אותה קדוש ברוך הוא. קובע תפילתה, הקדוש ברוך הוא רוצה, אוהב, שתפללו לו. רצון יראה ויעשה, ושעתם בשמע ויושעים. מה זה הפסוק? קודם רצון יראה ויעשה. כמה זה שבעתם בשמע ויושעים? שבעתם בשמע שלוחים, מתפללים, מה זה? למה זה כזה? קודם אומר רצון יראה, אחר כך אומר שבעתם בשמע ויושעים. בשביל הוא משל מה דבר דומה. אדם, הוא הולך, יש לו בית קטן, ילד שעה שעים, שם אותו על הכתב שלו, והוא הולך איתו. ואני עבר אחד, יש לו תפוחים, בצופים, סוכר, כן? ואומר, כזה בגרוש, כזה בגרוש. אבא, אבא, תקנה לי אחד. בני, זה לא טוב. התפוחים האלה לא מבושלים טוב, חדות בשלו. ושאוכל מהם, נזק, וזה בבית שלו, אלו כאבים. לא אבא, לא בעיה, זה תפנק, תפנק עליו. טוב, משהו שעושר בו, קנה, בוא, תן לי אחד. שאין לנו כסף, ויתחיל לאכול, אוי, זה פס תוקב בבית שלו. אוי, תחיל לצעוק. מה אתה צועק? לא אתה אמרת שתן לך? אמרתי לך שזה יאכל, ולא שמעת לי. טוב, זה היה אבל מה זה, כואב לי, כואב לי. קח אותו, נתן לו איזו תרופה ונהיה בריא. קודם רצון יראה ויעשה, נתן לו. אחר כך, שבעתם ישמע וישעם, שבעתם ישמע וישעם. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, רצון יראה ויעשה. הוא עושה, אבל צריך להתפלל, להתפלל. שעשרי אדם ששומעים לו בתפישה הרמיים, מתאבין לתפילתו, שלב ושחרקו. רבותינו אומרים, עד ליעקב אבינו, יש פסוק, לא שלבתי ולא שכבתי ולא נחתי ויבוא רוגז. לא שלבתי מעשיו. לא שכבתי מלבן, לא נחתי מיוסף. ויבוא רוגז מיוסף. כפס על הרוגזו של יוסף. כל יצרות שהיו לו. אמרו לו, עליי קלטך בני, עליי לתבות. עשיו, לבן, יוסף. אמרו לו, שאם תבעה, ידעה שיהיה יצרות מכל אלה. אבל כל זה, הקדוש ברוך הוא עשה את זה, תבטו של עקב אבינו. הוא אומר, מעט ורעים היו ימי חיי. כל הימי ישראל, כל הצרות, יסורים, על יוסף יותר מכולם. יוסף, והוא יושב על השולחן, יושב לאכול, כבן זקונים מולו. היה אתם מתחכם, דבר דבר תורה על השולחן. השם צריך לאכולים לאכול. איפה יוסף יגיד לנו את דברי תורה על השולחן, איפה יוסף? מתחיל לבכות, כולם בוכים. 22 שנה לא ישן על מיטה, כמו אבל, ישב על הארץ, מהצער שלו על יוסף. כן? זה קו של קבלים, הצער שלהם בעולם הזה, בשביל שיהיה להם גן עדן, חיים טובים שלו. וחלם הקשה אומר, זה קצת שנאמר, מה עשת כה? ידיר, תורה וידיר.